טוב, אז מי רוצה להגיד מה קרה בפעם הקודמת? אני אולי אתקן כמה דברים רטרואקטיבית. בפעם הקודמת המשכנו לנוע באזור, במסלול המכשולים המסתורי של אלסטר. מצאנו סמל של מוות בגמדית. רונה מרחפת באוויר. שיר אמרה, אני סוכנת של מוות, לא אכפת לי. עברה דרכה וסומנה על ידה בפרצוף, תוך כדי שמה שנראה כמו ארפד, קם מתוך ארון קבורה מאבן בתחתית הבור שהיה מתחת לרונה של המוות, בכך שארון הקבורה התפורר, והתחיל לתקוף את שיר. אנו נלחמנו בו קשות. הוא הקסים את אב הרוס שראה בו כחבר טוב, וניסה לשכנע אותנו שנעזוב אותו, ולא הצליח לשמוע את המילים על מת. שניסינו לומר לו, למה אתה לא עוזר לנו? לאחר קרב קצר אבל קשה, הצלחנו לפצוע מספיק את הארפד עד שהוא הפך להילה, כאשר חייו ירדו אל האפס, למצב שבו אדם רגיל היה מדמם למוות. ורגנר, באמצעות קריאה אדירה למורדין, זימן את מורדין לבקשתו לעקות יתד ענקית בפטיש ענק שלא נכנס באמת למבוך, פשוט זה מורדין הוא מספיק גדול, בתוך הארון והשמיד סופית את הארפד. אבריל מצאה כתוצאה מקרב קצר זה פטיש קטן ונחמד שאפשר לזרוק. מצא גופסת קטן ונחמד. קטן ונחמד. זה כאילו לגמדים או לחובבי פטישים יש איזושהי סקאלה, וזה כזה, זה משהו כמו The Hammer of Dwarven Lords, ואז מתחת לזה הדוורבן טרובר. פטיש קטן ונחמד ביחס לאחרים בקלאס שלו. שיר לא יודעת להעריך פטישים. אין מה לעשות, זה לא Hammer of Dwarven Lord, מצטערים, זאת בעייתי. אחרי זה מצאנו פסל של אל כפשן ואש שרגנר זיהה את שמו, שזיהה אותו, והייתה כתובה כתובת מתחתיו, רק האש תרפא. כאשר רגנר נכנס לחדר הוא נעלם. הסתבר אחר כך שהוא שחה בלבה, בכך שהשתגר לתוכה והצליח לברוח ממנה באור עצמותיו. באור שיניו. ומזל שזה היה... לא, כמעט לא נשאר לו אור על העצמות, זה למה זה אור עצמותיו. ניסינו לזרוק אש על הפסל הקטן ולהעביר אותו, לחשוב שזה באמת הריפוי, כי זה הדבר האחרון ששמענו מרגנר. ואז הבנו איפה הוא נמצא מתיאוריו של המיקום בו הוא נמצא. רצנו שם במהרה, באמצעות מערכת חבלים שאבריל תקע יתדות במצוקים שונים כדי לעבור מעל הלבה, הצלחנו להגיע עד אליו, דרך גשר שאפשר לטפס לעבור בו רק ללא חפצים קסומים. שאבריל עברה בו ואחרי זה יצרה לנו עוד יתדות עם חבלים כדי שנוכל לעבור. לאחר מכן הבנו, היי, יש לנו rope of climbing, והשתמשנו בו כדי לעבור אל מול השער. שם נחנו, בזמן שאברוס ניסה לפענח את איך לפתוח אותו, ולאחר שהוא ניסה, נשלחה שיר קדימה, בזמן שכל השער בתוך טייני הט. זה היה למחרת, כן. אמרתי נחנו. אוקיי. אז דבר ראשון, נחתם. לשיר היה סרטין ואיבדה אי מקסים. מה הסדר שמירה שלכם? אם בכלל יש. סדר שמירה. אברוס ער בארבע שעות האחרונות, אם מישהו רוצה לשמור... אז שיר, אבריל, רגנר לא כי הוא פצוע, ואברוס בסוף. שיר, אבריל, רגנר ואברוס. לא, רגנר לא, ואברוס בסוף, כי אברוס ארבע שעות. אברוס. רגנר פצוע, אנחנו לא שומעים לו לשמור, אז בזמן השמירה של שיר, תן לי קוף ארבע. קוף ארבע שלם? כן. ממש בחצי שעה הראשונה של השמירה שלה, אחרי ש... כמעט מיד אחרי שכולם הלכו לישון, אולי אפילו זה מהיר קצת את כולם, כל הקומה רועדת. And... it's not that bad. מה? כן. ואז כל הקומה רועדת, זה מרגיש למי שחווה רעידות אדמה בארץ, כאילו באמת לשנייה מרגיש קצת כמו ורטיגו, אולי יש איזשהו רמבל קטן, אבל חוץ מזה, זה נגמר.
זה לא מדאיג את שיר, אמרת ששמו לב לזה כולם. אני מניח שהגמדים יאמרו משהו אם הכל הולך לקרוס, אז היא ממשיכה בשמירה שלה וזהו. וכמובן אנחנו זוכרים את החלום שמאיר את שיר בבוקר, ו... אפילו זה חלום שחלום באמצע הלילה, הוא מאיר אותה באמצע הלילה לשנייה, אולי אבריל או אברו שמים לב, והיא בודקת את האחורה של רגל ימין שלה, שם יש מה שנראה כמו צלקת שנשארה מחתך עמוק וחד, שכנראה נעשה לפני כמה שנים, אבל זה לא היה שם אתמול. תגיד את זה שוב לאברוס, ואברוס הפעם אמר שזה עוני, אז עכשיו אנחנו יודעים, שיר יודעת סוף סוף מה רודף אותה. ייי! ובשביל לעשות, and for my next trick, אני אצטרך באמת את הפאונדרי מולי. I will need a volunteer from the audience. אני אצטרך את פאונדרי מולי. כן. I volunteer as a tribute. וכשקמתם בבוקר, אז אברוס הטיל שוב את ה-detect magic, והוא ראה ש... אחת החתיכות פאזל מהשאר זוהרת, אחת אחרת מאתמול. השכחתי גם לציין שהשאר לא מורכב מכל כך הרבה חתיכות, הם בטח לא יותר ממאה, כל חתיכה יחסית רצינית, בגודל שבערך פרצוף של בן אדם. ומה הכוח של שיר באמת? שבע. זה קשה, אברוס אומר לה לשלוף את זה, זה קשה. זה תקוע, זה משתפשף, זה כבד, אבל בסוף היא שולפת כזה... את החתיכה אחורה, והחתיכה סוג של נשלפת, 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 זה עדיין קשה לגרור את זה, ואז בשביל שלה ונתקעת, וזה נראה לי ש... למה זה התבלגן לי פה על זה? אני ממליץ שתעביר אותנו, כי גם ככה לוקח זמן לטעון. העברת אתכם, אתם בסטארט. כן, שמת אותנו בסטארט. כן, אני רוצה, זה בכוונה בסטארט, אבל... אוקיי. אבל משהו התבלגן לי עם השמות, וזה לא טוב. זה בהחלט לא טוב. אני צריך לתקן את זה לפעם אחרת. אברוס ו... שיר ואביל ורגנר. שחר יכול להשאיר רק את עצמו שהוא כותב את השם שלו באנגלית עם הכי הרבה אותיות שאפשר. Wait, what? אוקיי, אתה לא משתמש ב-C אם אני לא טועה, אבל עדיין. ב-C הראשון. אוקיי. אז שיר שולף את האבן, והאבן באיזשהו שלב נתקעת, ואז שיר מין כזה, הופ, כי האבן נעלמת. מהידיים שלה, פשוט מתנדפת, ואז השער כזה נפתח, וברגע שהמערבולת נסגרת אז אתם רואים את האוטליין של מה שנראה כמו אישה, נראה כמו בת אדם, קצת קשה להבחין בדיוק כי היא פשוט עשויה ממים, מהמים של השער, פשוט קצת בולטת מעבר לפנים הרגילות של השער, יש לה תסרוקת גבוהה, גלימה מאוד מרשימה עם אופט קולר ואז היא אומרת לכם לקח לך המון זמן, אני מחכה כבר שעות ומה שקורה עכשיו זה קורה במהלך הלילה? לא, זה בבוקר, למחרת אנחנו נמצאים בתוך בתור טייני האט שאברוס יצר כדי שנפתח את השער והנה הטיינר לסיכה. היא מדברת אליכם וכך זה אוקיי, אם אני אלמד לפני שאתם שמים, אל תפעילו את השער הזה שוב, זה מסוכן להופיע באותו שער שוב, הוא עלול למצוא אותי. מי זה הוא? מי זה יכול להיות? אליסטר, אוקיי, איך הגעת למצב הזה? אוקיי, מהר, איך הגעת למצב הזה? יש לך ספר שאני יכול למצוא. האם יש לך... מה הבסיס הארקני של וויש? שאלה. האם... רגע. אתה יודעת כמו מקור לרעידות אדמה למטה. רגע, איך הגעתי להיות פה? מה קורה פה השער הזה מוביל?
כן, בטח שמעתם שהגעתי למים הצולות ובאיזשהו שלב נעלמתי, אז הלסטר חטף אותי, טלפרט אותי בכוח חזרה למבוך ולתוך כלא ששם שהייתי קצת זמן, והדרך כדי שלחתי לברוח, זה ככה. בצדך השער, הוא עוד מעט נסגר! ושיר רץ על השער. מהר, איך... לאיפה השער הזה מוביל? שאלה, שנייה, ששיר צעקה, קפצו השער לפני שהוא נסגר ורצה לכיוון השער, עקבתם אחריה? אוקיי, כששיר צועקת את זה, אז הדבר האחרון שהיא מצליחה להגיד זה לא, אל תיכנסו לשער! ואם שיר עוצרת? היא תעצור. אז ברגע ששיר ככה עוצרת, המים פשוט, בחד מים, מתנדפת. והיא לא אמרה לנו לאיפה זה מוביל. לא. שיר, כרגע הרס את הסיכוי היחיד לשאול את השאלות. לא, לא היה לנו זמן גם ככה. יש דקה. אוקיי. טוב. עכשיו אני תוכל לחשוב על כל השאלות של אברוס ולהכין תשובות. והדיטקט מג'יק של אברוס עדיין פעיל, אז ברגע שהשער נסגר, החתיכה ששלפתם פשוט... אתם יודעים, אני אעצור את זה, אלא כאן אתם רוצים ללכת. החתיכה של השער ששיר שלפה מתמצקת שוב בחוץ, ואז כזה... נכנסת חזרה למקום, ובראיית קסם שלך אתה רואה שהיא... העילה שלה פגה, וחתיכה אחרת זוהרת. אוקיי, עכשיו חתיכה אחרת זוהרת. אוקיי, אנחנו יודעים איך לפתוח את השער הזה. כן, אבל היא אמרה לו אותו שער פעמיים. כן, היא אמרה לו אותו שער פעמיים. אירן, אתה יכול להפסיק את הגיימפוז? אתם רוצים ללכת? אוקיי. שנייה רגע. תן לי רגע לבדוק. אתם רוצים ללכת לדרך הקטנה פה או לדלת הענקית שהייתה מקודם ליד רגנר? שנייה רגע. אולי נבדוק את הדלת כאן. כן, את הדלת הענקית לידך מקודם. הדלת ענקית כנראה אומרת יותר, היה שם גם הרבה עיניים. את מדברת על דלת בצד השני. איזה דלת? הזאתי? כן. דלת זו. עשיתי פינג. יש שם דלת? אנחנו יכולים להמשיך מכאן ולראות אם זה ייפגש בצד השני בכל מקרה. אם לא, אז אנחנו תמיד יכולים לחזור לשם לחקור. אבל זה נראית כמו דלת חשובה. אנחנו כנראה נגיע אליה, אז בסדר. אולי זה כמו הדלת למטה, כי היו אותם עמודים עם מלא עיניים למעלה בדלת שהובילה לכאן, אז אולי זו הדרך למטה, מסומנת הכניסה והיציאה באותה צורה. דרך אגב, אני אזכיר לכם שכשהגיים unpaused, הזמן במשחק רץ בחמש שניות פר שנייה. אם אתם רוצים, בכל זאת נגדון, פשוט תגידו חופשי, תגיש חופשי להגיד לי pause. אז בואו נלך לפה, לדלת שהייתה ליד רגנר עם כל העיניים. אוקיי. אנחנו משתמשים ב-rope of climbing, אירן. אוקיי. כשאתם חוזרים חזרה, אתם רואים שפה בערך, איפה שהשארתם את היתד מאתמול, שקשורה לחבל, קשור אליה עכשיו בערך כמה סנטימטרים של חבל שקצה שלו שרוף. לא נורא. טוב, מתקרבים לדלת קסומה, אני מניח זאת עם העיניים? הדלת הזאת. כן, עבר סטיין דטקט עדיין, נכון? כן. אולי העמודים עם העיניים קסומים? זהו, אני אזכיר לכם, זה חדר בגובה של 20 פיט, לא כולל הרצפה הארוסה. הלווה מפה עדיין, ברגע שאתם יוצאים מהכיפה שלכם, אתם מרגישים שוב את החום, מרגיש כאילו אתם הולכים במדבר, תחת שמש קופחת. יש כמובן את הגשר שמוביל צפונה, ויש פה שני עמודים, שנראים כאילו חרוטים עליהם המון המון עיניים, ודלת כפולה. והדלת does not register as magical, however, העמודים register as evocation. שנייה לפני שנמשיכים. אוקיי. Evocation. זה אומר כולכם תתרחקו, אני אנסה לפתוח את הדלת. אם זה יתפוצץ, אני אשרוד. אוקיי, אברס יכול לתת גם identify על... או, גם אני יכול לתת identify על העמודים. אוקיי, נסעתי. Sure. שנייה. זה יהיה מאוד משעשע אם זה הטריגר לפיצוץ. מאוד. יש לך הגדרה משונה למשעשע, שיר. כן. למה? זה נגד קוסמים. גליף וורדינג שמתפוצצת ברגע שעושים עליה אידנטיפיי. מה אתם עושים? רגנר עושה אידנטיפיי על הקולום הזה. אוקיי. אתה מקבל בחזרה פריזמטיק ספרי. לא בפרצוף, אלא אתה, זה מה שאתה מזהה. אהה. שור, אני אומר לכם. אוקיי, זוזו לאחור, תנו לפתוח את זה. מקסימום תעשו אולי דיספל מג'יק מרחוק. שור. אוקיי.
רגע, אתה רוצה שאני אהיה מוכן אם... אני מוכן אני אמליץ לכם אפילו לחכות בצד השני של המסדרון הזה. אתם לא מעדיפים שאני אעשה פשוט על זה דיספל? יש שני עמודים, אנחנו רוצים לעשות על שניהם? או שפשוט נלך מהדלת הזאת מסביב? זה לא בהכרח יביא למסביב. אם זה באמת מוביל למטה, הדלת הזו לא תוביל למסביב. כי איך היא תהיה מעל? הרי כבר יכול לשים לב, ואני חושב גם אבריל ואברוס, שהמסדרון הזה ממשיך והוא מתפצל צפונה ודרומה. אוקיי. תחכו שם מעבר לדלת מקסימום, ואני אפשר. שנייה, רגע, אנחנו לא רוצים דיספל? דיספל, זה יעלה לך פעמיים דיספל על שני עמודים. אתה רוצה ששנינו נעשה כל אחד על עמוד וזהו? אפשר לנסות, זה פשוט אולי יוריד לך את הנזק ואת זה, כאילו גם לרפות אותך לוקח לנו משאבים. אוקיי, בסדר, אז כל אחד יוריד מהעמוד, שיר לוקחת את העמוד השמאלי ועושה עליו דיספל מג. רגע, מי צריך גיידנס? שנינו, אז נעשה את זה אחד אחרי השני. כן, נעשה את זה אחרי השני. אוקיי, אז נותן גיידנס לשיר. אוקיי, אז נניח שדורש את הביליטי צ'ק. זה נראה לי כישלון עם גיידנס, אז שיר תשתמש במג'יקל גיידנס. אוקיי. שיר לא תשתמש בגיידנס. שיר תחכה, שיר שתטיל שוב, תטיל שוב. אוקיי. מטלה ראשונה של דיספל. זה אולי, אל? זה, אתה רוצה להשתמש במג'יקל גיידנס? תזכיר לי איך הדבר הזה עובד. כאשר אתה נכשל, אתה יכול להשתמש בסורסורי פוינט אחד כדי לגלגל מחדש, אתה חייב לקחת את התוצאה השנייה. זה על כל הביליטי צ'ק, לשלוח שוב את הפיצ'ר. And you must see the new role potentially... You must use the new role potentially turning the failure into a success. אז אתה יודע שזה נכשל. כן, השאלה אם זה נכשל ועוד די 4. לא יודע, גלגל די 4. זה נכשל. גיידנס שוב? כן, נעשה את זה עד שנצליח, זו הטלה השנייה. יאללה, גיידנס, את יכולה לעשות איזה שיר. הטלה השלישית. מורדין מאמין בך. אגב, אני לא ראיתי את הספל פוינט שיורדים. רביעית, אני אוריד את זה אחרי זה, זה למה אני סופר הטלות. מורדין מאמין בך שיר עדיין. 21 אמור להספיק ללחש רמה 11. נכשל. לא, סליחה. מה? זה נכשל. מה? מה זה אופן? 21 נכשל? אוקיי, בואו נלך מהדלת הזאת. בוא נעצור רגע, בוא תעצרי. Somebody stop that madness. בואו פשוט נעבור דרך הדלת. 2, 3, 4. חשבתי שזה יחסוך משאבים, אבל apparently לא. כאילו, אם זה זה, אז אנחנו לא נתחיל לבזבז את כל האנרגיה שלנו על זה. ושני לחשים רמה 3, זה פחות 10. כי מה שאברוס בטוח יכול להבין זה שזה שהוא מזהה הילה של איווקיישן מהעמוד, וזה שרגנר זיהה פריזמטיק ספרי, זה לא אומר שזה לא... זה יפעל. זה לא שיש פריזמטיק ספרי על העמוד, כי פריזמטיק ספרי זה פשוט פועל. משהו שהוא יפעיל. אז... טוב, אז יאללה. תחכו מאחורי הדלת ותהיו מוכנים להציל אותי אם צריך. אז יש פה משהו שהוא יותר חזק מ-7th level spell שמייצג פריזמטיק ספרי. אוקיי, אבריל, כנסי מאחורי הדלת. רגע, אבריל צריכה להיות... ותסגרו את הדלת. מה? אבריל לא צריכה להיות 30 פיט ממך כדי להוריד כמות הנזק? היי, מברייג' ורוצה להשתמש בזה שם. תזכיר לי שנייה, מה הטווח של פריזמטיק ספרי, אלון? די גדול, אם אני זוכר. הדלת צריכה להיות סגורה. גלגל ארקנה. אתם רוצים להיות מאחורי פול קאבר. אתה לא זוכר בדיוק, אבל זה די רציני. כן, אתם שומעים את שיר ממש סופרת מאחד עד זה, והיא תיעצר עם מה שיקרה לה שיגרון לעצור. It's one of the most dangerous energy damage spells you know. כן, שיר אומרת לכם, אם אני מפסיקה לספור, משהו קרה. ואז היא מתחילה, 1, 2, 3, 4, 5, 6. סליחה, הייתי בכלי אחר, לא ראיתי שפתחת דלת. כן. ברגע, אז מה שאנחנו רואים זה בסוג של slow motion, שיר מושיטה את היד לשתי הדלתות, מתחילה לפתוח אותם,
ואז בלי יותר התנגדות או אפילו רצון ממנה, הדלות פשוט נפתחות בכל הכוח, מגלות קיר, פשוט קיר מאחורי הדלת, 5 פיט מאחורי הדלת יש קיר, ועל הקיר יש רונה גדולה. שנראה את ככה. אתם אמורים למצוא גלים לפתוח את זה ולראות. אנחנו רואים. למה? למס. למס. זה כמו צרפתית, שמישהו צרפתי מדבר על מתמטיקה, הבנתי. מה? אני לא בטוח שהבנתי את זה, אבל בסדר. התחילה, התחילית שלה. כן. אז, אני רוצה ששיר תגלגל לי קוף אחד, קוף שתיים. אוי, לא קוף אחד. לא, לא קוף אחד, אני מתכוונתי להגיד אחד או שניים, אבל... שניים זה טוב. אני לא... כן, שניים זה היה טוב עד עכשיו. אלא אם כן ערן הפך את הסדר. אוי, לא. זה מעניין. מה ששיר מרגישה, היא רואה את הרונה הזאת ופחות או יותר בראש שלה מתאר לעצמה Oh shit, this could be really bad or really good. ואז אתם רואים את היא רואה את הרונה עוברת כזה hue כזה של צהוב לירוק ומסתערת לכיוונה, אבל זה לא כואב, זה לא מתיש, זה לא עושה שום דבר רע, פשוט עכשיו אתם רואים ששיר קצת זוהרת כזה בצהוב ירוק כזה. הם לא רואים כי הם מאחורי דלת סגורה במיוחד. כן, אז למה... זה כי יש חור בדלת. כן, יש בעיה בקיר. אז כן, שיר מזהה את האפקט כי היא מכירה אותו מירמור ואגתס. הדבר הזה פעם אחת יעצור נזק ממקור אחד. והדבר הבא שקורה זה ששני הפסלים יורים על שיר פריזמטיק ספרי. אופציה. זה יש למה שיר המצליחה לספור. 7, 8... רגע, לפני שזה קורה, תן לי קוף 8. קוף 8? לא, 2 קוף 8? אמרת יש 2 פסלים. כן, אבל הם עושים את זה רק פעם אחת. אוקיי. It's only one target. 2. אז זה מה שקורה, God damn it, זה מה שקורה עם 2. תקשיב, כל עוד זה לא האפקט של פטריפיי, אני בסדר גמור. רק שלא יהיה האפקט של פטריפיי. Do you want to use your newly acquired rune to reduce the damage? איזה לחש, זה אבזורב אלמנטס, איזה אלמנטים אלה רגע? וואו, ערן, גלגלת נמוך. למעלה מת כן. כזה 35 ל-10d6? לא, זה הממוצע. אוקיי. זה הממוצע? אני שנייה בודק איזה אבזורב אלמנטס זה... כן, זה פועל גם על אסיד. זה... אני יכול לחטוף ממש מעט נזק, אם אני חושב לגלגל את ההצלה ומצליח. איזה הצלה זו? נכון, אני צריך להגיד את ההצלה הזאת. לא? זה לא דקס? דקסטריטי סייב, כן. אני מוכן לשמור את האפקט שמונע נזק פעם אחת. נראה לי הוא יותר יעיל. Each creature must make a dexterity saving throw for each target roll a d8. אוקיי. אז מה הדקסטריטי סייב שלך? דקסטריטי. סייב! זה הקטעים של אליסטר, זה לא DC23 תמיד? זה DC מאוד גבוה, זה לא מצליח. טוב, בכל מקרה אבזורב אלמנטס. אהה, היא עשתה להם 5 נזק, אז סתם מגלגלת את הנזק. אז חצי. אז אני לא יכול לחוץ על זה על חצי, אז אני אוריד ידנית, חצי. כן. שזה יוצא לי 15 עוד 2, 17. 17. אוקיי, אז אתה חוטף 17 acid damage, ואז ברגע שזה נגמר, הדלת נטרקת חזר. הדלת נטרקת. למה היא לא נטרקת? היא ממשיכה לספור 9, אאוץ', 10, בואו, אפשר לחזור. משהו לא בסדר עם הדלת או שזה רק אני? אני לחצת על לסגור ואני עדיין רואה מה יש בצד השני. אולי כה גיים פוז? גיים פוז, כן. תנסה להוריד את זה מפוז.
לא, זה לא משנה. אה, אוקיי, אני סוגר את זה, זה נסגר. כשאתה סוגר את זה, זה לא רלוונטי. דברים מוזרים קורים פה, אני לא יודע. אבל כן, מה שהחברים בחוץ ראו, זה שיר סופרת, ואז שומעים מין כזה צ'יום צ'יום, ופשוט כל מתחת לדלת, אתם רואים דרך הקצוות, פשוט קשת של צבעים, ואז שיר אומרת, אאו. אז הייתה טיפה חומצה. כל מה שהיה מאחורי הדלת זה אחת מהארונות של אלסטר. אברוס, תכתוב טוב בספר את הצורה שלה, וזה ככה היה. אתה יכול לשלוח עוד פעם את הארונה? אתה יכול לסגלו למעלה ולפתוח אותה בעצמך? לסגלו למעלה, יש את השם שלה אפילו. תכתוב את השם, תכתוב אפקט חיובי, נולפי וואן דמג' וואן טיים. כן, רגע, איפה אתם רואים למעלה? קצת למעלה, מעל ה... לפני 5 דקות. כן. מעל הפעמיים שגיל גלגלה די 2. אה, אוקיי, סבבה. זה לא הרבה. אוקיי. בכל מקרה, אני קיבלתי הילה חדשה מגניבה מהארונה. הילה? כן, כן, את רואה שהיא פשוט, יש לה סביבה הילה מאוד עדינה ודקה. אפילו, באמת, הרבה יותר עדינה מאשר הארבע רבי הגסס שלה לפעמים, שפשוט היא זוהרת קצת בצחוב וירוק. שנייה. היא זוהרת בכל מיני צבעים שמתחלפים, בקשת של צבעים. כן, העילה הזאת תגן עליי פעם אחת, אז כן. אז העדפתי לחטוף את הפריזמטיק ספרי מלאבד את זה. אז כן. שנייה רגע. דווקא היה אחלה רונה למצוא בשביל הדבר הזה, בשביל הפריזמטיק ספרי. כן, אבל זה נראה לי יותר טוב לשמור אותה. אוקיי. כן, שנייה רגע. כן, אז... זה פג תוקף אחרי מנוחה ארוכה אם לא משתמשים בזה? עירן, אתה יכול עדיין עוד פעם לפתוח את... כי משום מה זה לא נותן לי לפתוח את ה... כאילו זה רושם שאין לי הרשעה לראות... התמונה אנחנו לא יכולים להציג. היא עדיין נראית בצ'אט, לא? כן, אבל זה קטן לו. זה שנראה כמו בית עם טיפה בפנים. אוקיי, בסדר. טוב, תפסיקו לפתוח את הדלת. לפני שפותח את הדלת שחר, תשאל את אברוס האם עדיין יש קסם בעמודים. כי אתה יכול פשוט להפציץ את כולם עכשיו שוב. אני לא מבין מה קוראים בדלת הזאת. אתה לא יכול לסגור אותה, ערן, אני יכול. אני לא יודע מה יש לך, יש לך הרשאות שם, הרשאות שם אצלך דפוקות. אני לא יודע, אתה גם לא יכול. אני צריך להריץ כמה בדיקות. כן, אתה גם לא יכול לעבור דרך קירות משום מה עדיין. כן, אני צריך לשאול עצמי... רק אם נבדוק את זה. טוב. אז, כן. אז הייתה שם את הרונה של השערים מאחורי הדלת. עוד מלכודת, נהדר. כן, אבל זה נראה כאילו הרונה הזו נועדה כדי להגן עליי לפני שאני מהפיצוץ, אם אני אבין אותה נכון. לא נראה לי שהבנתי אותה, אבל זה פעל, אז זה לא משנה. אוקיי, אז אתה אומר שהרונה הזאת במקרה שלך יצאה משהו שדה מגן מנזק. כן. יאללה, אז אתם רוצים להמשיך לפה לצד שרגנה רצה מקודם? אנחנו כבר כאן, אפשר להמשיך כאן. רגע, שאלה לי אחת אליכם. אנחנו יודעים איפה הבוס של המקום הזה, ובדרך כלל מאחורי הבוס נמצא מה שאנחנו מחפשים, אז אנחנו לא רוצים פשוט ללכת לבוס. אוקיי, אבל נראה לי שמפה חוזרים, לא? זה נראה כאילו החדר פה התחבר לחדר למעלה לאיליטידים? נשמע הגיוני, אז אפשר ללכת. אני בעד פשוט, כאילו, אם אנחנו כבר עכשיו יחסית רעננים, בוא נלך לבוס, כאילו. יאללה. אוקיי. לא, אנחנו חבל שנבזבז את המשאבים שלנו ואז נגיע לבוס. אוקיי, אז כן, בוא נתקדם. כן, אבל מה שקרה זה ש... you did a thing. אני עמדתי פה. דרך כמה פיטראפס נפלתי? ציפיתי שהוא יעצור אותך על הטייל ולא אחרי שתעבור דרכו. אז תעשה קיר בלתי נראה ואז נעצר שם. אבל זה נתן נחמד שזה אוטומטי. אז שיר מתחילה ללכת במסדרון, ועוד בשביל שלב תראו איתו לוקחת צד ונעלמת. או, 20. 20 טבעי. 20 זה... איפה שמתי את זה? אני חושב ש-20 זה אחד הלא נחמדים. יהיה בסדר. קיבלה בדיוק את הבאף. קדימה, זרוק אותי ללבה, אני אשחד בחוץ בלי לחטוף נזק. אוקיי, מצאתי את זה. בניגוד לרגנר.
אז זה... רגנר שרד מאוד יפה. כן, אבל... אבל אליסטר חזק מרגנר. זה נכון. אליסטר חזק חזק מרגנר. אליסטר גם חזק מכולנו יחד כנראה. אוקיי, יש לנו... האמת שמלא זמן לא סימנתי רונה חדשה, אז זה נחמד. זה כאילו... מחברת הרונות. לא רואים, זה מבאס. לא רואים את הגנוב, עכשיו גם לא רואים אותך. רגע, שנייה. רגע, אני אנתק את המצלמה. מה שקורה פה... צפון, דרום, מזרח, מערב, איפה להעביר את העכבר שלי? אני מיד אמרכז אותך. אוקיי. אני רואה איפה העכבר שלך, הכל בסדר. אני רואה את העכבר שלך. אני צריך לתקן פה בג קטן שיש לי. תחכה. הנה, עכשיו רואים. אתה רואה? או, יפה. מחברת הרונות. רגע, תראה לי, תראה לי. רגע. קשה לראות את זה. מצלמה לא הכי איכותית, אבל... אתה רואה את הביסק. אתה עושה פרצוף שמח, פרצוף עצוב, כדי לסמן מה זה מה? לא, שתיים. שתיים ואחד, אני רושם שתיים. זה, אחד, זה. אז. שיר מופיעה כאן. פשוט פוף מופיעה באמצע החדר, החדר הזה, רואה מולה את הפסל צפרדיה, וכל חפץ קסום שיש על שיר is gone. אוקיי, גם החרב, אוקיי, סבבה. כן. את שומעת אותי? And it's already starting to not feel good. שיר? הבאתי את כל החפצים הקסומים כולל החרב. אוקיי, את יודעת איפה את? חדר עם צפרדע. חדר עם צפרדע. אנחנו זוכרים חדר עם צפרדע? לא, אנחנו לא זוכרים חדר עם צפרדע. כן, אתם זוכרים חדר עם צפרדע, זה מעל הבליסטה. כן, כן, כן. זה ממש ממש למעלה. אוקיי, אנחנו צריכים אבל להתחמק מהמלכודת הזאת, אז... שנייה, בוא אולי נשתמש בחבלים ונטפס? שור. נשאר לכם על חבלים? כי אחד נשרף. יש לנו את הרופ אוף קליימינג. כן, יש רופ אוף קליימינג. ותדות נשארו. אוקיי. תדות נשארו ונשאר רופ אוף קליימינג. אוקיי, אין לחס, אתם יכולים לעשות את זה. יאללה, אז אתה יכול פשוט לשגר אותנו אליה? לא, אבל רגע. שור. אנחנו צריכים להבין איך אנחנו מסדרים את זה, שנייה. נראה לי לפה, נכון? כאילו, לאזור הזה... לכאן, לכאן... אוקיי, אם אתם עושים את זה ככה... אז רגנר... אז רגנר תגלגל לי בבקשה דימיה. אוקיי, שור. רגנר, לאיפה אתה הולך? 80! אין לי מושג מאיפה אתם הולכים. מה שאני יכול לומר לכם, זה שהדרך הכי טובה היא כנראה ככה, לפה. תנו לרן לחשוב מה 80 אומר. לא, 80 אומר את ה... שאנחנו רואים את רגנר ככה... דבר ראשון, אתם צריכים לעשות את זה, אתם צריכים לעבור ביחד, כי יש להם חבל אחד שעושה את זה. כן, רגנר, אז לאיפה אתה רץ, כאילו, בחיית רבה? אני רץ לאיפה שכולנו רצים. לא, אל תלך משם, כאילו, לא ברור. אל תצעק עליי. אני לא צועק. אני מסמן לכם את הדרך שהלכנו בה למטה. רק שתדעו, ככה הלכנו למטה. ואתם מדלגים לרמה הבאה, שנייה, אתם מדלגים לרמה הבאה, ואנחנו רואים אתכם ככה, בדיוק ככה, אתה רק מסתכל עם טפס, ואנחנו רואים את הלבה למטה כזה, ובלי כלום. אבל, I will tension you. You will what? הרמות tension עולות. מדוע אנחנו בכלל לא במתח? סבבה. ופה אנחנו יכולים פשוט לעבור לפה. כאילו, ואז... שור. אנחנו לא נמצאים תחת שום מקום מסוים כאן. ואחרי המעבר הזה... למה אתם לא הולכים בדרך המוכרת? זה אותו... זה אזור מוכר. לא, אני רואה איפה אתם הולכים. למה אתם לא עוקבים אחרי הדלת? אלא משוש. ריבה, בואי. שוש. כן, אנחנו באים להציל אותך, אתה לא רואה אותנו בכלל. כן. בסדר. כן, יש משהו ששיר עושה בזמן הזה? כן, שיר מסתובבת בחדר, מסתכלת איפה היא. אני... לא יודע למה אני לא יכול להזיז אותה. תנסה לרענן את ה... זז לי. שנייה, ותמשיך. יש פה מחתה, היא די גדולה.
ומעליה מרחפות, מרחפים 8 גיצים. וכל אחד מתראה שהוא מנצנץ קצת יותר חזק מסתם גיץ שיוצא ממדורה, והם סוג של עושים מסלולים קבועים באוויר, ואף אחד מהם לא נכבה. וכמובן יש פסע של צפרדיה, ליד בורב, עמוק. נו, אני אבדוק מה קורה עם האחרים. כן. אוקיי, חבר'ה, בואו נלך לאט. כן, עדיין יש פה שאריות של מגמה מפיץ שאני אפטר מהם. ואתם שמים לב שפה החבל שקשרתם לא נשרף. Interesting. Very interesting. But I will now tension you again. No, I can't handle this so much tension. רגע, למה הוא אומר לי קובייה אחת? רגע. אני לא יודע, אני לא רואה שנוסף שום דבר לטנשן פול. מבחינתי ריק. Add a die and roll the pool. אני בכלל לא רואה את הטנשן פול. זה הפיע לרגע ונעלם. זה לא ראיתי את זה בכלל. אני ראיתי לשבריר שנייה את הסימן הקריאה. אוקיי, אתה לא רואה כלום. משהו מוזר פה? רגע, רגנר, חכה רגע. שנייה. אני מחכה. נזוז ואז. אנחנו הולכים ביחד. אברוס, עוד פעם אחת אומר לי איך ללכת, אתה מקבל את הוורהמר הזה לפרצות. די, שחר, די. גם לי יש וורהמר, שקט. בוא נלך אבל ביחד. אוקיי, משהו פה נראה לי פשוט דפוק, ואנחנו לא נשתמש בטנשן פול כרגע, אני פשוט אגלגל 3d6. אברי, למה את מאחורה? בואי, בואי כבר. מה שיר עושה? שיר מביטה אל תוך הבור, כי יש לה טווח ראייה מאוד מאוד גדול בחושך. כן, מה ששיר יכולה לראות זה שהבור 50 פוט לעומק, יכולה לראות את זה עד למטה, הקירות שלו חלקות לגמרי, חלקים לגמרי, ולמטה יש את כל הציוד שלך. ג'אמפ, פדר פול. קופצת פנימה ומטילה פדר פול. כן. אז שיר קפצת נימה, מתחילה לטיל פדר פול, וזה לא עובד. פשוט כזה... אתה לדבר עם חברים של הטלפאטי? כלום. אני מניח שזה גם לא עובד? כן, הקשר הטלפאטי גם לא עובד. ו-you take 12 bludgeoning damage as you fall down. אאוץ'. All your stuff. מעולה, שיר, תמשיכי לעשות שטויות בזמן שאת מחכה לחבר'ה שיגיעו. אתה לא מבין, היא הייתה חוטפת הרבה יותר נזק מזה שהיא לא הייתה מתקרבת לחרב עד שאתם הייתם מגיעים. האמת נראה לי אמורה לחטוף פה איזה שני פויזן דמג' עד שהיא מגיעה אליו, לא אירן? למה? היא לא קרובה לחרב, אמרת זה טיק של פויזן כל פעם שהיא לא נוגעת. כן, אבל איך שהטונמנט עובד, כן, היא לא מתחילה, היא דיין לא חוטפת פויזן דמג' כי זה לא עבר נורא הרבה זמן, אבל היא התחילה להרגיש לא רע, לא טוב, ועכשיו היא ליד החרב שלה שוב. יופי, אז היא מתחילה לרבוש את השריון למטה, כי השריון שלה גם נעלם. כן. זה ייקח לה כמה דקות ואתם כבר תגיעו. זה לוקח 5 דקות, אם אני זוכר. אז תגיעו. או 10 דקות, זה שריון בינוני. כן. אוקיי. יופי. Game paused. Game paused. Really? Okay, אני משום מה הכל הפוך אצלי, I'm reloading the application. Okay. וכאילו, okay, בסדר. אז כולנו נצא וניכנס? רגע, ערן, זה אומר שאיבדתי עדיין את הספל סלוט של הפדר פול או לא? כן. סבבה. אז ככה נראה לי אנטי-מג'יק עובד. אני לא זוכר, אני שאלתי אותך. אני לא זוכר. זה מספיק טוב בינתיים, אחרי זה נבדוק. כן, צריך להדיר את זה. מה שמעניין, אנטי-מג'יק. בלה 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 בלה, targeted effects, spells and magic effects such as bla bla bla, targets a creature, spells and magic effects are suppressed and can't protrude. A slot is expended, is consumed, כן. Magic items are suppressed. הגיים עדיין פוזד? אוקיי. כן, עכשיו הוא לא פוז. אוקיי, אז עכשיו אני רואה דברים כמו שצריך. והדלתות עובדות. ייי. רגע.
לפחות, מזל שזה חדר שראינו לפני. אוקיי, קדימה חבר'ה, בוא נתחיל. מה זה, להשאיר את שיר לבושה רק בגמבסון וצ'יין. זה האפלייט שלה. יום ונורא. רגע, רגע, רגנר, לאיפה אתה הולך? היא לא שיר שם? יש שם כניסה גם מהכיוון השני, לא? יש פה שני כניסות, כן. שיר צועקת, שיר צועקת. מדי כל איזה כמה שניות. אני פה בבור, בבור עם אנטי מג'י. כן, כשאתם מתכוונים לזה זאת, אתם שומעים בפנים, מבין כזה. אוי, שמישהו ישאל שאלה חבל, יש לנו חבל. קודם תפתח את הדלת. פתחתי את הדלת. אוי, פשוט משלשלים חבל. כן, משלשלים חבל. אתם משתמשים ב-Rope of Climbing, או שיש לכם חבל אחר? זה לא שהוא, כדי שיהיה... אנחנו השתמשנו בחבל של שיר, בחבל של אבריל, ובחבל שב-Bag of Holding. אם יש לאברוס או לרגנר עוד חבל, אז יש חבל. אם לא, צריך לקחת מפה, או לשלשל את ה-Rope of Climbing, ושירו צועקת לכם. יש פה אזור ללא קסם בתוך הבור. אז חבל רגיל. אני לא חושב. רופ אוף קליימינג הוא עדיין פועל כמו חבל רגיל בלי קסם. That's it. אוקיי, סבבה. טוב, אני צריכה עוד כמה דקות להסתיים ללבוש שריון. תחכו לי ואז אני אקשור את עצמי. סבבה, אז אבריל בואי תתקרבי כאילו, לא רגע, אנחנו יכולים להתקרב לחדר הזה? אני ממליצה להיכנס בלי שום חפצים קסומים. אוקיי, רגע, אבריל תשאירי... שגם שלכם לא ראינו. אבריל, תשאירי את החפצים הקסומים שלך פה. או. ופשוט תיכנסי עם החבל. אוקיי. לא, רגע, החבל הוא חפץ קסום. החבל שאני חושב כדי לטפס בלווה, כן, הוא רופ אוף קליימינג. האם כן, מישהו רוצה לחזור לפה ולקחת את החבל? רגע, זהו, אבל החבל של רופ אוף קליימינג הוא חבל קסום, כלומר ברגע שנכנס... אז יש סיכוי שהוא ייעלם, שיר אומרת לכם, אין לנו בסיס להצעה של שיר. יכול להיות שזה נכון, יכול להיות שזה לא. אוקיי, אז בואו רגע מישהו ייקח את החבל מהצד השני, כאילו מלמטה. אז זאת אומרת, תיקח את החבל מלמטה. צריך מישהו מספיק חזק לקפץ בין קיר לקיר, לפרק את החבל ולקפץ חזרה. אפשר להגיד באמת ששיר, כשהיא קופצה פנימה, אז כזה... היא קפצה פדרפול, ואז כזה נוחתת למטה, וברגע שחלק ממנה בתוך הבור, it's gone, והיא נופלת, והיא נפלה. אוקיי. לא, אפשר לעשות רופ אוף קליימינג לצד שני. מישהו מטפס לצד ההוא, היא מנתקת את החבל השני, ואז חוזרת עם הרופ אוף קליימינג. יאללה, עדיין אבריל הכי חזקה פה. רגנר, תן לה ברכה כדי שהיא לא תיפול במקרה והיא... איכשהו אתה תיקשל, אני לא יודעת, היא חזקה מדי. אוקיי, שיר, פשוט תשארי בבור שלך ותנו לנו לטפל בזה. This is where I live now. שור, אני... אבריל, שנחזור להביא את החבל? סבבה. אוקיי, אפשר להגיד שהלכנו ועשינו את זה? כן, אני בינתיים אלך רגע למלא מים כי נזכרתי שאין לי. אוקיי, אני אשאר פה בינתיים. האמת אמור לקחת לכם רגע להגיע לפה ושיר צריכה 10 דקות ללבוש שיריון. שור, אז כן, תלכו בינתיים. נראה שהכל בסדר. אוקיי. אז בינתיים רגנר אומר לך, טוב, אז אני מבין שאפשר לבטל את כל הדבר המגוחך שהיה התנאי של אני לא הולך לפנייך עכשיו בקרבות. כן, לא דיברנו על זה כבר. כן, מעולה, רק מוודא. טוב, הנה, זה החבל שאתה צריכה בסוף. אבל בואו נגיד שבשביל פשוט לתפוס אותה משם, אתם תולשים את האזור. רופ אוף קליימינג. מה זה? מה אירן? בשביל לא לעשות את כל הסיבוב של לתפעל את זה ולקפוץ חזרה ולהסתכל מליפול למטה, כשאתם מושכים את זה, אתם פשוט מספיק בכוח, תולשים מחוץ לתת עדות. כן. אוקיי, מספיק טוב, ככה אנחנו גם משיגים חזרה של עוד סיבוב. אני אעזור לך. הם נפלות למטה. אני נותן לאבריל גיידנס. שהכוח של מורדין יהיה עמך, שם לה יד על הכתף, ואז אני עוזר לה גם למשוך, אני עושה אייד. המים הברז לא נראים טוב. כן, בגלל זה מים הברז. תלוי בצינורות שלך בבית. כן, אבל זה אף פעם לא מדהים. כאילו, אלה נמצאת במקום שכנראה הצינורות לא משהו.
לא, המים פה לפעמים לבנים. מצד שני ברחובות לפעמים למים יש טעם של כלור. לא יודע, כל מקום זה דפקט אחר. או וואה, מים לבנים, מים חומצתיים. האם שקלתם להציע למעונות להחליף את הצנרת? אני גר ברמת השרון, בבניין חדש, יש לנו פילטר, פשוט אתמול ניקו לנו את המיכלים, אז הכל בצנרת מוזר. הבנתי. אז שיר קושר את עצמה למטה, ואבריל בעזרתו של רגנר מושכים אותה למעלה. אוקיי. Let's go back. שיר אפילו לא מנסה לטפס, היא יודעת שזה רק יקשה עליהם. למה הכל? זה פועל? זה בקרי קפסיטי של אבריל, כאילו. זה הרבה מתחת לקרי קפסיטי של אבריל. אבריל יש מלא קרי קפסיטי, זה לא שציון של שיר קל. אבריל מאוד חזקה. והיא מקבלת אייד כי יש עוד גמד שמושך בחבל. אוקיי, לא ציפיתי שזה יתחיל את התוכנה. וואו! זה כנראה זרק אותם החוצה. ערן, התוכנה הותחלה. מה שקרה זה שניגשתי לסרגל ההליכה שלנו ווידאתי שיש לכם pathfinding. זאת אומרת, כל מה שצריכים זה לגרור את הדמות למקום שאתם רוצים שתהיה במפה, והוא כבר ימצא את הדרך הכי טובה. טוב, אז אני מניח שאני יכול להחזיר את הכובע שלי חזרה לאפס. כן. יופי. וישיר הולכת, game paused. אז אני אפילו לא יכול לחזור לאפס. זה מעניין, אוקיי. היא אומרת לכם, לא, זה נתקע בקירות. היא אומרת לנו לא, זה נתקע בקירות? כן, היא אומרת לא, אני נתקעת בקירות. זה אומרת לכם. זה מוזר, זה אמור לעבוד. אולי אתם צריכים להגיד לעצמכם. טוב, אחרי זה נתעסק בזה. מי ידע שיש שם בור עם אזור ללא קסם בתחתית? האזור ללא קסם, זהו, כששיר תפסה את החרב שלה בסוף והכניסת חזרה לאיפה שהיא צריכה להיות, היא הרגישה אותה. זה הרגיש נכון, כל האטונמנט שיש לה עבד, רק כשהתחילה לטפס למעלה, אחרי כמה מטרים, הכל נחבא. רק כשיצאת מהבור זה חוזר חזרה. יש שם ממש באמצע הבור אזור ללא קסם. מלכודת נהדרת ל... כן, אז הטלתי ממש לחש, כאילו הטלתי ממש פדרפול כשקפצתי במקום לפני הפגיעה. אוקיי. אז תזכרו, אם אתם נופלים לבורות פה, להטיל פדרפול לפני הפגיעה. אז לא הלכנו לפה. והיא מצביעה הצילה. שנלך לשם? אוקיי, בוא נסתכל. אני עדיין בעד שנתקדם לאזור עם הבוס. אוקיי. כמה שאפשר. כי כמו שהבנו, המקום הזה זה פשוט רצף מלכודות שצריך להגיע לסוף. אז נחזור אל הבוס. זה כאילו אמרתי את זה בפגש הראשון. הבעיה שאנחנו לא יכולים... אז בוא נחזור אל הבוס. אבל אנחנו צריכים את המפתח, אנחנו לא יכולים להיכנס בלי המפתח. You need to find the key. Dimension door, חבר'ה? לאן? אני... לא, לא, אני ואת, על איפה שאבורוס אמר שהוא ראה את היצור הזה, אני מטילה עלייך לפני זה דארקנס. את תופסת אותו ומתחילה להקות בו בחזק מאוד עם היד השנייה עם הפטיש, בזמן שאני פותחת את הבור ומאפשרת לאברוס ולרגנר לצאת. אוקיי, נשמע כמו תוכנית. אז יאללה, רגנר ואברוס לתוך הבור. יאללה, רגע. את מכניסה אותנו לבור, את משתגרת את אבריל, היא הולכת איתו מכות. כן, אני מניח שאברוס יכול לומר לשיר בדיוק את הנקודה שהוא ראה בו את היצור, ושיכול להשתגר לידו עם אבריל פשוט. ערן, אתה רוצה לשים את שיר ואבריל שם? רגע, תתעסקו כולכם ותסבירו לי מה התוכנית. אוקיי, אברוס ורגנר בתוך הבור. שיר מטילה על אבריל, על הפטיש החדש שלה, דארקנס. אוקיי, שיר, תופס את הכתף של אבריל, עושה דיימנשן דור. צמוד לאזור שבו ראינו את שבו אברוס אמר שהוא ראה שם, לפי הכיוון המדויק, ועושה קוויקן דיימנשן דור, ואז עם האקשן שלה פותחת את הבור. איך אבריל רואה בחושך? זה לא רלוונטי שאבריל תראה בחושך, היא תתקוף עם רקלס רגיל, הוא יתקוף אותה, הוא גם באמת תתקוף רגיל פשוט, אם הוא רואה אותה היא תתקוף רגיל. גם ככה, כן. אוקיי, אני אסביר, היצור הזה נראה כמו משהו מוזר, כמו של ביולדר, נכון? כן. ביולדר שירו יודעת, לא רוצים שהם יראו אותך. אז זה לא משנה, אנחנו לא רוצים שיראה אותנו.
אברי לא צריכה לראות בחושך, אברי תשרוד. אף אחד לא צריך לראות כלום. אברי תשרוד. מנופפת ככה בפטיש. מנופפת בפרעות לכל עבר. כן, כל הרגע זה להתקרב אליו, לתפוס לו בשן אחת, ועם הפטיש השני להקות אותו בחור של העין. עד שהוא נופל. אני לא צריכה לראות את העין שלו. כן, היא צריכה רק להרגיש את השן שלו שהיא תופסת אותה בחוזקה. את השן? כי זה נוח לתפוס את השן, את מבינה? את יכולה גם לתפוס אותו להכניס את היד האמת מתחת ולתפוס אותו בלסת פה מכך, כך? גדולה השן שלו. זה ראש ענק מרחף. אוקיי, אז אני אתפוס את השן. אוקיי, אני יכול לייצר חושך מאבריל, נראה לי, נכון? אתם לא רואים את החושך הזה? אני רואה דרך החושך, אבל אני אמור לראות דרך החושך, אז זה נראה לי סבבה. האם מישהו רואה את הדמות פה? או מה קורה פה עכשיו? אני רואה, אבל אני אמור לראות. אני לא יודע אם האחרים אמורים לראות. אני רואה מה קורה מאחורה, אבל לא בדמות. אני רואה את אבריל בתוך החושך, ואני רואה שיש חושך, אבל זה חושך שרואים דרכו, רואים מה יש גם בפנים. ערן. כן. בוא פשוט נעשה שבגלל שחלק צריכים לראות וחלק לא צריכים לראות שנתעלם. מהעובדה שחלק, מלסדר את זה, פשוט מי שלא צריך לראות יתעלם ממה שבפנים. אוקיי. אוקיי, אז שיר עושה את זה, הם נכנסים לבור. אז ככה. רוצה לפתוח אינישטיב? זה ביולדר שלד. כן, אני השתמשתי ביצור הזה הרבה, אני מאוד אוהב אותם. It's a skelly holder. סקלי הולדר. וערן, הייתי רוצה לומר שאנחנו מקבלים סופרייז ראונד. בוא נראה. אנחנו עושים לו סקריי אנד דיי. איך הוא אמור לדעת שמישהו מטלפרט עליו? דווקא את מה שהייתי צריך בשביל זה, האזור הזה לא הגעתי אליו. אז זה הרבה. מה כאילו לאיראן יש צעצוע חדש לשחק בו באינקאונטר הזה? אני צריך לוודא שהוא מתנהג כמו שצריך. אתה רוצה לתת לנו, אתה רוצה שתי דקות להכין דברים? לא, זה לא אמור לקחת הרבה זמן. האמת, לך אין בעיה עם החשיכה הזו. אתה פשוט תעשה Spirit Guardians ו-Spiritual Weapon, אתה לא באמת צריך לראות בשביל זה. לא, צריך לראות אתכם לפני, פשוט. תטיל את ה-Spiritual עכשיו, Guardians. כן, כן, זה מה שאני עושה. וכל מה שאברוס צריך זה פשוט לזמן נשק, ואז מה אם הוא לא באמת תוקף, הוא תוקף רגיל כי החושך מביא לו יתרון ועדיין והוא לא רואה, אז זה בסדר. אוקיי, אז לפני שרוצים את זה אני באמת מציל את הספירט של גרדיאנס. אוקיי, האמת היא שאם אנחנו עושים ספירט גרדיאן ואני מטיל וול אוף פורס מסביב, אנחנו רוצים לשקול, לא לא לא, אנחנו לא רוצים שיראה אותנו, תתעלם מוול אוף פורס עכשיו. אבריל תופסת אותו, גרפל, הוא כנראה תקוע. אם רגנר מצטרף, שגם לרגנר יש כוח סבבה, הוא עוד יותר תקוע. אם רגנר תופס אותו, ואבריל תופס אותו, ורגנר עם ספיריטואל גרדיאן, אבריל מכה בו, ורגנר עם ספיריטואל ויפן מכה בו שוב, ומכה בו עם הפטיש שלו בנוסף, אין לו הרבה סיכויים. במיוחד ששיר רואה אותו בחשיכה. טוב, בואו נהפוך את המילים לאקשנס, אני אומר, ומטיל ספריט גארדנס. טוב, אז בואו אני אטיל את זה. אני אשכון את אבריל בתור מטרה ולוחץ על להטיל דארקנס, זה פועל? אני לא בטוח שזה יעבור כמו שאתה חושב. טוב, אבל בואו אני רק זורק דארקנס לצ'אט. ספריט גארדנס, רמה 6, אמרנו בלי הטמפליט. אני נמחוק את הטמפליט הזה, ערן, או שאתה רוצה להצמיד אותה לאבריל? שנייה. אני אביא לך. לוק את מספרד גרדיאן. אני אוריד את הסורסרי פוינט שלי. הטמפלייט לא צמוד אליו? אוקיי, זה צמוד אליו. הטמפלייט אליה, אוקיי. כן, תנחי את הטמפלייט של הדארקנס. אני כמובן נשתמש בדארקנס מהפיצ'ר של הסורסרי, לא בלחש. אז זה שני סורסרי פוינט. אוקיי, this should work. אוקיי, כן. נייס, נפלא. אני רק אסיר את כולם ממטרה שלי. אוקיי, רגנר לא גלגל אינישטיב. יור, קורקט. אינישטיב. אברוס רוצה להטיל לבוא את
שדו בלייד שלו. וואו, זה אחת הפעמים הראשונות שרגנר מקבל אינישטיב טוב. או, נייס. כן. אוקיי, ערן, אני כן, אני אטיל גם את השדו בלייד לפני. כן. ושיר גם לפני תפרוס כנפיים. יום אחד אולי... איך ידעתי שזה יקרה? זה היה ברור. הנה, נשים פיצ'ר. פיצ'ר, פיצ'ר. אוקיי. פיצ'ר. שיר מטילה חושך על אבריל. כן. רגנר מטיל ספירט גרדיאנס. לפני החושך. או לחלופן היא שמה את החושך. כאילו, בו זמנית כזה, הוא מטיל ספירט גרדיאנס, שיר מטילה חושך, חייבת לעשות את האקשן. כן, זה כזה... אנחנו רואים את שיר ככה מרימה את הכדור חושך וכזה רגנר, אתה רואה את אבריל? וכזה ספירט גרדיאנס, now you don't. כן, ואז שיר פורס את כנפיים. זה אויב חזק. ואברוס מטיל שאדו בלייד. ו... אבריל מתכוננת איכשהו? לא. Ready for grapple? He's always ready for grapple. אין לא משנה, היא לא צריכה להתכונן איכשהו. תיקון טעות, אני אטיל את זה ברמה 3. אני מתקן, בסדר? אבריל, אין לך שום קסם הכנה? כן, יופי. אז יש לנו אמץ. נראה לי שעדיף לך להיכנס לרייג' בתחילת המשחק, אז תטיל לי את האינישטיב שלך ביתרון. אנחנו נכנסים לקרב. לא? זהו, אז עשינו את זה, את זה, את זה, את זה, את זה. כן, ורק בראונד השלישי שהיא רוצה לשגר, להשתגר. זה למה אמרתי לחכה עם השדו בלייד. כי היא רוצה ראונד ראשון להשתמש בדארקנס, ראונד שני לפרוס כנפיים, אבריל תסגור את הבור, ראונד שלישי לעשות את השיגור. אלם, זה 10 דקות. תקשיב לרגע, אלם. אז הדארקנס הוא בראונד השני, כי אני אטיל את הספירט גרדיאנס. סבבה, אז העניין הוא שריידיאנס סול זה פחות זמן. ודרך אגב, אם אני לא טועה, אפשר להשתמש בשאדו בלייד בתור שמטילים אותו. כן, אז תשמור את השאדו בלייד, כן. הנקודה, אלם, זה שאחר כך אתה מבזבז לי ראונד עם הספירט גרדיאנס. ספירט גרדיאנס זה לא 10 דקות? שור, האמת זה, אני תמיד שוכח את זה. זה 10 דקות, רדיאנט סול זה דקה. זה למה רדיאנט סול זה בתור לפני שהיא משתגרת. כן, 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 צודק, צודק, צודק לגמרי. זה רבה. כאילו, לא אכפת לי הסיבוב אקסטרה לשאדו בלייד, ואני מעדיף כאילו בתור שלי לשלוש בבונוס אקשן בשביל הריקוד, כדי להעלות לעצמי את ה-AC. אז תטיל את השאדו בלייד אחרי שאבריל סוגרת לך את הבור, ואז יהיה בראונד השני. אוקיי, כן, בסוף ראונד השני, אברוס מזמן שאדו בלייד ואתה רואה כזה. כן, אז ראונד שלישי שהיא עושה, קוויקן, דיימנשן דור, לאיפה שאברוס אמר לה שהוא בדיוק היצור נמצא צמוד אליו, יחד עם אבריל, כשאבריל לידה. פה. סבבה? אז אני אשים את אברוס ואת רק דרכן. שיר ואבריל אחת ליד השנייה. האמת, שיר תעוף מעל אבריל, 5 פיט למעלה. אז תשתגר כזה. להעביר שאבריל תהיה עם הרגליים על הרצפה. איפה הייצור? פוף פוף. אז אתם רואים פה, יש גולגולת עם עיניים אדומות ברחוב הסביבה, מסתכלת על תוך הקזם, והיא קולטת את הבאמפ הזה. ומה אתם עושים? דיימנשן דור זה 4 זה 6, ואז בשיר אמרתי, היא משתמשת באקשן שלה באותו תור כדי לפתוח את הבור. היא עשתה קוויקן. אוקיי, שיר רואה סבבה דרך החושך, השאר לא. כן, שיר אומרת, הוא שם, לכו פשוט, אתה יודע מה? כן, היא פשוט אומרת, באמת, היא פשוט תגיד, אבריל, אני אכווין אותך לאיפה הולכת ולתפוס אותו. בטלפתיה, היא תגיד לה. אני אדרוש 10 פיט תנועה מכל מי שיוצא מהבור. זה לא קשה, כי יש לכם עדפים, אבל זה עדיין לוקח תנועה. שור, אין בעיה. שיר תגיד בטלפתיה לאבריל, אני אכווין אותך אליו, ואין לה אקשן או בונוס אקשן, אבל יש לה תנועה, אבל היא תעוף לפה, ותדגדג לו בצוואר. שנייה, אני צריך באמת להוסיף פה משהו. רגע, אבריל נמצאת על... אבריל, יש לה מטטה? לא. אוקיי. יש לה מטטה. אבל לא עליו כרגע. כן. היא צריכה לעלות על המטטה ולעוף לשם. כן. האמת היא לא צריכה לעלות... לא. היא צריכה להחזיק אותו ביד אחת בשביל גרפל. האמת הוא גאף 30 פיט לאוויר, נכון. הוא 30 פיט לאוויר. שיר אומרת, אני אוריד אותו למטה, תחכו. הוא די ככה עם הראש בתקרה. הוא קצת... כמעט מגרד את התקרה.
אני צריך עוד קומבטנט. כן, את צריכה מטאטה. אין ברירה. כן. אני לא אוכל גם לתפוס אותו, גם לתקוף אותו וגם להחזיק. אז תצטרכי לתקוף אותו עם נקחות. אנחנו צריכים שמישהו יצליח לתפוס אותו. אוקיי, אני שם את זה כאן, כדי להזכיר לי לר אקשנס. כן, ואברוס יכול להעיף את רגנר איתו. כן, רגנר, אז אתה אותה לי איתי. שור. אתם יוצאים מהזה עם... כן, ערן? כן. האם אנחנו קיבלנו נגדו סיבוב הפתעה? תלוי מה שיר עושה. שיר עפה לקצה של החשיכה, מסתכלת ומודיעה להם מנטלית. 30 שיר פיט באוויר, שעה שש, שעה שש, מרחק, היא מביאה להם מרחק של המשולש. מביאה להם את המשולש של המרחק. המשולש של המרחק. ככה פיט לפה, ככה פיט למ... כן, את המשולש של המרחק של מאבריל, 20 פיט, שעה שש, 30 פיט למעלה. הם יודעים את המיקום שלו. והיא נשארת בקצה של החשיכה. כל מה שיש לה בתור הזה זה מובמנט. אז אני מסיים את תורי. היא אומרת להם מנטלית. שעון זה לפי המבט, אז אם אנחנו מסתכלים אליו זה שעה 12, לא 6, 6 זה הכיוון ההפוך. המפה פה מוצפנת, 12 זה למעלה. כן. שור. יאללה. אני מקווה שזה סיבוב הפתעה, כי אני די בטוח שהוא לא ציפה שיעשו לו טלפורט. Unless יש לו alert fit. יש פה כתוב משהו שהוא לא לגמרי סגור לכאן או לכאן. אתה רוצה לראות את זה לדיון, ערן? לומר מה כתוב? אוקיי, אחד מהריג'נל אפקטס של ה-Death Tyrant הוא creatures within one mile of the tyrant's lair sometimes feel as if they're being watched. אנחנו מרגישים מצופים בנו. זה לא אומר שהוא יכול לצפות בנו. זהו, זאת השאלה. זהו, זה גם אומר שזה סתם תחושה, זה לא באמת אומר שום דבר באמת, זה לא נשמע שום דבר מכני. אם בוא נגיד היית אומר לו יש איזשהו sense life שיכול לחדור full cover, כן, בטח שהוא מודע למיקומנו. אז אני אגיד שלא יודעת, אני קצת חשבתי שגם אם הוא יודע שאתם שם, הוא ציפה שתתקעו עם הדלת ותיקחו עם זה קצת זמן ולא תתלפרטו דרך. נופיע, כן. האם אתם רוצים לנסות עליו את ה-recognition mechanic? מה זה אומר? לנסות לזהות מה הוא. לגלגל religion. אנחנו סומכים עליך, רגנר. יואו! שור, לגלגל religion. הוא לא ראה אותו, הוא לא יכול לגלגל עוד פעם. כל מי שרוצה, כל מי שמיומן בתכונה, במיומנות מוזמן. בהצלחה, רגנר. 10, אני יודע הכל. כן, לא, זה 10. אתה יודע שהוא undead? אתה יודע שהוא undead? קדמת. רמה הבאה, ערן. אני קראתי את מה שערן כתב על חוקי הזיהוי, זה למה אני יודע מה ערן בא לומר. וזה מה שאתה יודע, אתה יודע שהוא undead. הוא undead! אני במקרה גם זוכר את הסטאטבוק שלו בעל פה. כן, כן. השתמשתי בזה מלא. את רואה, הוא גולגולת. ובזמן שאני סתם עוד דברים, טוב רגנר. אוקיי, אז בגלל שאני יודע בערך איפה הוא, אבל אני הבנתי שאני על המטטה עם אברוס, אז מה שאני אעשה... אני חושב שמטטה כדי מההתחלה? אוקיי, אז המטטה לוקח 10 פיט לנוע חוצה. בסדר, זה בתורו של אברוס אבל. כן, זה בתורו של אברוס. זהו, מה שאני אעשה אבל, אם אני אעשה spirit weapon, אז עדיין זה יהיה כאילו 10 למעלה אני מניח ו-10 לכאן, או שאני יכול לשאול 20 לכאן. מה הטווח של ההטלה? הטווח של ההטלה זה 20 פיט, אבל אם אני 20 פיט אתה יכול להטיל ממך? אני חשבתי שזה יותר. אני... זה יכול להטיל שזה 20 פיט. רגע, שנייה, אני אסתכל עוד. מה השאלה בדיוק? הוא רוצה לשאול האם הוא יכול להטיל ספירט של ופן כך שיתקוף אותו כי יודע מה המיקום שלו, אבל הוא שכח מה הטווח של הלחץ. הנה, אני אגיד לכם. האם ספירט ופן מאפשר לך לכל נקודה? בוא נראה, שלח את התיאור של הלחץ, שחר. שלח אותו. איך שולחים את התיאור? אתה מטיל את הלחץ ואומר לו, אל תשתמש בספייסות. אוקיי. Within range.
כן. אתה יכול בלי בעיה. וזה 60 פיט, אתה יכול לגמרי לשים את זה לידו איפה ששיר אמרה, אפילו בתוכו. שור, אוקיי, אז אני אשים את זה שם. תן לי אינטליג'נס צ'ק. אוקיי. בגדול אנחנו נשים לשים את זה בתוכו, על פי הניקום. 10, אני יודע הכל. תן לי את הספיר של וגן, זורק אותו פנימה. אוקיי, שור, אני אטיל אותו, אני אגיד לך עכשיו. ספירצ'ל וופן. אמור להיות טוב. כן, ספירצ'ל וופן הזה מטורף, אתה לא צריך לראות אותו. הוא לא דורש קונצנטריישן, הוא לא נעלם כשאתה נופל. זה סובר רק וצפל. איפה זה? אני בטוח זרקתי, אבל זה 13. לא, איפה הטוקן שלך? עכשיו אני אחות אותו. ספירצ'ל וופן. כאן. אגב, הספירצ'ל וופן לא צריך לראות את האויב? לא. אבל הספירצ'ל וופן שלך מופיע כאן. Against a creature 5 feet of the weapon. לא. מה, למה כאן? רגנר, 5 feet. כי החטאת את המטרה. רגנר, 5 feet שמאלה שלך. וגם הוא כאן. אוקיי, שור. ועוד 5 feet למעלה. אוקיי, זה היה בונוס אקשן להטיל את זה. אקשן אני אעשה, אני לא יכול לראות אותו כי אני בחשיכה, נכון? כן. מעולה, אז אני פשוט אכין מכה עם הפטיש כשאני אהיה לידו. אוקיי. קוד וואי נוט. הוא אכן מופתע מזה. אבל הדבר שרציתי שהוא יעשה בכל מקרה לא דורש ממנו כלום. זה לא ריאקשן? לא. אז אתם די שומעים אותו, הוא התפוצצות של קסם מעליו, לידו. הוא כזה מסתובב אליכם ואתם רואים אותו, הוא פוער את הפה שלו לכיוונכם, כזה ומה שקורה זה משהו שאתם תגלו עוד מעט. צועקת לו חזרה, דבר בשפה מובנת! אבל... תור אבריל. אבריל יודעת לאן לעוף. שיר מכוון אותה מנטלית כל דרך. אוקיי. אז אני עולה על המטוטה. אפה. פה. אני עליך 30 פיט גובה, אם את רוצה לעלות למעלה. צריך להפעיל עלייך פליי כשאת עושה את זה, כדי שזה ייחשב כמו שצריך. אז בואי נעשה. זה חישב לה גם את כל המעבר של הטלפורט משום מה. צריך לאפס את זה. כן, בסדר, תתעלמו מזה. לא, פליי זה לא נכון, סליחה. עד פה זה 15, אוקיי, אז... רגע, האם אברי בסוף כן נכנסה לרייג' כששיר אמרה לה אנחנו משתגרים לפני השיגור או אחרי? לא. אוקיי? לא. אני חושב שפשוט נגדיר לך פליינג ספיד וזהו. חמישים וזהו. אז יש לי, אני צריכה 15 אליו, עוד 30 למעלה, אז יש לי את זה בתוך ה-50. ואני יכול גם לעשות לך reset movement history, ואז הכל טוב. יאללה. אוקיי. בריל. 15. אני צריכה לסמן לך אני בגובה. יכולה גם רק 25 פיט למעלה, ואז לתפוס אותו מלמטה. כן, עושים את זה ככה. יש לי גם 30 פיט למעלה. יאללה. בסדר. אני רוצה. אל תשכחי להשתמש ברייג'. הבעיה זה שאני אאבד את הרייג' את לא תאבדי את הרייג', גרפל זה מתקפה. זה נחשב? גרפל זה מתקפה. גרפל זה נתק. זה ספיישל אטאק, זה אטאק. את נשארת עם רייג'. אוקיי. וכל התורות אחרי זה את יכולה לנגוח פה. אז אני נכנס לרייג' ואני עושה לו חפל. האימג' של אבריל תופס את ביהולדר ודופק את בו את הראש עד שהוא נשבר. זה האפקט. הרייג' לא באפקטים? כן. אמור להיות שם. אני מחפש את זה באפקטים בדף דמות פשוט. לא, הוא אמור להיות לך תחת פיצ'רס או באקשנס. כן, אם את מפעילה את האקשן הוא אמור להפעיל רייג' אוטומטי. תכי לאקשנס, גלילי למטה יש בונוס אקשנס, ושם יש רי... כן, בטוקן הזה תחת פיצ'רס. אוקיי, יש רייג'? זהו, שם עלייך רייג'.
רגע, הרייט שלך הוא פלוס 3. המה שלי? הטונוס נזק. אמור להיות פלוס 3, כן. אני לא זוכר באיזה רמה זה הופך ל-4, אבל... אז זה פלוס 3, נכון? קדימה. אוקיי. קראפל זה... איך קוראים לזה? אנדרם דאטק? או... לא, זה גרפל צ'ק, זה מבחינתך אתלטיקס. וזה ביתרון כי את ברייג'. יש לך שני ניסיונות. זה ביתרון כי את ברייג', כן. יש לך שני ניסיונות. מה הכי חזק שלו באמת? הוא יעשה אקרובטיקס. How to fight beholders, 101. יש לו פלוס 3, ערן, אין לו סיכוי להצליח, סתם גלגלת לו. אז אני אתן לעצמי שאת פשוט, את עפה אליו ואת סוג של נתקלת בחזית שלו ואת ממששת איפה יש ופשוט תופסת איזה שן או את הלסת. עכשיו את יכולה לנגוח בו ולעשות עדיין עתק, את רואה איזה יופי? הדבר הזה נראה ככה. נו, יש לו שתי ירדיות אחיזה בצדדים ליד הלסת העליונה. באמת, ערן. אתה פסד לו באיפה שאין אוזניים, כן. עכשיו אתה יכול לנגוח בו להנעתך. עכשיו זה אנמדתה. כן. אם את רוצה פשוט לנגוח בו, אז כן. אנמסטרייק. כן, כי אין לה יד פנויה, כי היא מחזיקה יד אחת מבטא. חשוב לי לציין שכל, כשהוא הסתובב לכיוונכם, כולכם הרגשתם, כמו שאברוס תיאר את ה... את הבית. את הינשוף שלו, כזה של... הכל נראה כאילו, הצבעים נוזלים מכל מקום, אפילו הספיריט גרדיאנס נראים פחות דיסאצ'ורייטד, ואתם מרגישים קצת בחילה ויגון. אברוס לא תיאר את זה, אברוס אמר שזה מרגיש כמו הבית. כן, זה מרגיש כמו השרפל, זה מה שאברוס תיאר. התעלמו מהם. עכשיו אנחנו נתראים, איזה מין בית יש לאברוס? על מי זה? אה, להתעלם מהגלגול, אוקיי. אם אתה נאו סטרייק שלך. אני לא רואה אותו כי אני בחושך, אבל אני מחזיקה אותו, אז זה לא בחיסרון? השאלה היא האם הוא רואה אותך, כדי לדעת אם זה חיסרון או לא, את יכולה לחשוב. הוא כן. אבל העניין הוא בגלל שבמתקפה, אבל את לא יכולה להשתמש ברקלס כי המתקפה הראשונה עשית גרפל. חייבת לי שיש ברקלס על המתקפה הראשונה. כן. את חייבת לתקוף בחיסרון עכשיו. זה בחיסרון, כן. את בחיסרון כי אני לא רואה אותו. כן. והוא רואה, רגע, הוא רואה אותה? כן. הוא רואה אותי? כן. בוא, אני אגיד את זה ככה, אם שיר שמה לב שהוא משתמש ב-IRA, היא מפסיקה ריכוז. אם שיר רואה שמשתמש ב-IRA, היא מפסיקה ריכוז? אוקיי. כדי שחבריה יוכלו לראות את הקרב, כי אם הוא יכול להשתמש ב-IRA, זה אומר שהוא לא ביולדר רגיל, והוא יכול לראות דרך חשיכה ועדיין להשתמש ב-IRA שלו. You didn't target, אבל זה לא מספיק בשביל לפגוע בו. את סוג של, אם את נותנת לו אגרוף וזה לא חודר כלום, זה כמו לתת אגרוף לקיר. הספרת את כל העניין של... את כל השיחה על הנגיחות. אני... גם... אוקיי, גם עם הנגיחות. גם עם הנגיחות, זה... זה כמו לתת נגחה לקיר. אולי אם זה משהו שלימדו אותה כשהיא התאמנה בבית. זה מה שנגחים בו. מוציאה יד שלישית ותוקפת אותו. תפסיקי לשבור את כל השולחנות, הנגחי כבר בקירות ודי. עבריל. אוקיי. אני מעלה את רגנר איתי. רגע, לפני זה. אוקיי, לפני זה. איך אני עושה את זה? אני חושב שככה. הוא לג'נדרי אקשן. אז הוא עושה רנדום איי ריי על... כן, לג'נדרי אקשן, רנדום איי ריי על אבריל. כן, אז הוא כן רואה אותנו. אז שיר, כן... uses iray number 3. שיר כן תבטל את הריכוז, כי זה ברור שהוא רואה אותנו. קודם הוא יעשה את האפקט. לא משנה עכשיו, דעתי. אבריל, please roll a wisdom saving throw. אמרתי שזה לא משנה. It is a failure. יש איזה אפקט חוץ מפרייטנד? לא. לא. אוקיי, סבבה. תזכרו, יש הצלה בסוף הסיבוב. תור אברוס. אוקיי. אז עכשיו אין דארקנס, תוריד את הדארקנס, אני אוריד את הריכוז.
כי ראינו שזה לא ביולדר רגיל, טקטיקה נגד ביולדר רגיל לא פועלת. אוקיי, רגנר אתה מוכן? נדר. אני אעוף 30 פיט באוויר, לא, 25, צריך 25 פיט באוויר, 30 פיט באוויר, 30 פיט באוויר. 25 פיט זה ממש להיות, הוא בגובה 10 פיט, אז אם תהיה 20 פיט אתה יכול להיות ממש מתחתיו ולתקור אותו מלמטה. כן, זה הכוונה, שאנחנו כאילו מתחתיו וכזה, או לעבור לצד השני שלו ולתת ולהיות פלנקינג יחד עם אבריל, למרות שלא נראה לי שיש פה יתרון לזה. אני לא ממליץ בלהיות שם. לא, כן, יש שם לבה. כן, אוקיי, אני מבין. אז יכול לגרור בעיה. אז תעוף לפה. איפה? הסימון הוורוד של שיר. איך אתם הסימון הוורוד? אוקיי. זה לפי הצבע שלך בצד שמאל למטה. אבל איך אתם סימנת את זה ולא זה? X ואז left click. אני כאילו שמתי X, אני לא יודע איזה מכה זה אצלך. left click יעשה סימון כפות. איזה קטע. רגנר לידו, תגרור בבקשה את רגנר. רגע, וזה עכשיו התואר הראשון שהוא נכנס לזה, לא? תואר ראשון שנכנס מי. ביולדר לספיר של גרדיאן, כי רגנר עלה מדתה של אבורוס, אז... כן. חזיז את עצמך לשם, שחר. תשים את עצמך 30 פיט בגובה. תפעיל עליו את הספיר גרדיאן, כן. מעולה. לא, רגע, אני... רגע. כן, תפעיל את הספיר גרדיאן, צריך לקבל את ההצלה האוטומטית. אוקיי. מעולה, אני אעשה לו טארגט. עכשיו אמרנו שזה נמצא באינבנטורי, Continuous Spirit Guardians. נייס! כן, עכשיו, זה לא 23 Radiant Damage. מעולה, עכשיו אני... נתת את זה בדרגה 3, נכון? נתתי את זה? לא, אה, לא, עשיתי את זה בדרגה הכי גבוהה שאפשר, עשיתי את זה בדרגה 6. 6? נתת, דרגה 5 תחלות, 2 קוביות. לא, רגע, עשיתי את זה ב-6, זה פשוט לא מראה לי עכשיו 6 כי כבר השתמשתי בזה, אבל כן, עשיתי את זה ב-6. אז יש לך עוד 3 כזה. כן, עוד 3 דיש כמו אני. תלחץ על ה-Damage Fast. Damage Fast. יפה. לא, הוא אמור לקבל את הכל. נייס. דרך אגב, אני... לא, כן, בדיוק באתי לומר, אני רואה את הפופינג דמג' נאמבר, לא מהמקום הנכון. לחץ את טוקן הלא נכון, אוקיי. אז לא להשתמש בקונטיניוס ספירט גרדיאנס? או שצריך להכין אחד לכל רמה, או שפשוט צריך... צריך לשנות את זה כל פעם שמשתמשים. להטיל את זה וזהו, או פשוט להטיל את זה כאילו מחדש בלי לבזבז ספל סלוט. לא, אני מעדיף שלא תעשה את זה כי זה... אני מעדיף שלא תעשה את זה. זה לא פועל. אוקיי, אז מה, סתם לגלגל קוביות ותוריד ידני? לא, אני מעדיף שתעשה את זה ככה. שחר, פשוט תיכנס לאינבנטורי, חפש את ה-Continuous Spirit Guardian, תיכנס לאדיט, ותשנה את ה-3D8 עכשיו ל-6D8, כי זה הנזק שזה עושה עכשיו, נכון? כן. וזהו! אוקיי. כן, אני לא אגב בזה, תעשה את זה לבד, תלמד איך לעשות את זה. אגב, ערן, אני עכשיו קרוב אליו 5 פיט ממנו. יפ. אז ה-Ready Action שלי פועל, and I will Warhammer it as well. 19 לא חודר אותו. לא נורא. הבנתי, אוקיי, סבבה. הבנו. הוא really high armored. slow, עבור slow. כן, אוקיי. hold your horses. לא חושב שאחד תסלו היום. אז קור אותו. מה אמרנו לגבי בליידסונג על מטאטה? לא בדיוק אמרנו משהו, אמרנו שזה נשמע משעשע. כן. אוקיי, אני כן אגיד עכשיו. שבגלל מה שהבלייסר דורש ממך, אתה כרגע מאבד שליטה על המטאטה. הוא נשאר מקום, אתה יכול לתופף עליו אם אתה רוצה, אבל אתה לא בשולט עליו. אוקיי. ומה, בראונד הבא רגנר יכול לקחת שליטה? רגנר יכול לתפוס על השליטה, אבל זה דורש ממנו יד. אתה צריך לוותר על פטיש או מגן? פטיש. לוותר על פטיש, למה לא על המגן? אני יכול להשתמש בקסמים. אני צוחק. לוותר על מגן זה אקשן תמיד. זה החוקים הכתובים. כן, אבל אני אגיד שהוא מסוגל לעשות אקשן, להחזיר את המגן ותוך המובמנט להשתלט על המצב לזוז. סבבה. ואני אתקוף אותו רגיל, כי אנחנו באזור מואר, נכון? האזור פה הוא דים לילית, הייתי אומר אפילו. דים לייט, זה טוב. דים לייט אומר שאני יכול לתקוף אותו ביתרון. נייס.
כן, עכשיו כמפרתי את זה, האור פה חלש. לא נורא חשוך. סבבה, אז אני אלט ליתרון, נכון? כן. 12 לפוגע. רגע, לקחת אל ונקורסי? לא. לא, אוקיי. אוקיי, אולי גם כדאי לציין כזה שבזמן הזה גם האנאונסר כזה, והם תוקפים את הבסיס של, את הבוס של הקומה, נדרסקל, בואו נראה אם הם ישרדו. זה השם שלו, נדרסקל, חברים. אוקיי. זה כן פוגע. אוקיי. זה ירד לו? כן. אוקיי. ואכן, נעשה פה קצת נזק, אבל בואו נראה מה נטרסקל יעשה. אוקיי, זה סוף טורי. יאללה. אוקיי, הם היו אמורים... אתה מגגל לנו מחדש? אתה מוסיף יצורים, הבנתי. אוקיי, רול, all NPCs. אוקיי, סבבה. או, ככה יותר. שיר, אפה מתחתיו. וזה, אתם לא משנה לכם את זה, אתם... מצמידה את החרב לתחתית שלו, אומרת לו, אומרת משפט קצר בסלסטיאל שבגדול אומר, הנשמה שלך לא אמורה להיות פה, אתה נראה אינטליגנטי מדי, אבל זה נשמע הרבה יותר יפה בסלסטיאל. שזה האפקט. אוקיי. והיא פשוט מתחת. מתחתיו, 20 פיט מתחת, לכיוון מעלה, כדי שהוא לא יזוז מהמקום, ועדיין יישאר ביד של אבריל. תטיל עליו, Eldritch Blast ראשון, ועכשיו נפעיל את Radiant Soul עליו, כי זה... Radiant, לא Consume Resource, רק... לא Consume... רק את הנזק. לא, הוא לא... הוא לא יוסיף את ה-11 נזק האלה? 11 נזק Radiant... אתה כנראה צריך ליצור לזה אפקט. אני אצור לזה אפקט חדש אחרי תורי. אוקיי, ושני. נו באמת, אני רק צריך 19 בשביל קריטי, תן לי 19. ו... רגע, איפה ה... למה זה גלגל... אוקיי, זה גלה לי למעלה. ושלישי. עדיין לא קריטי. לא. תראו מה זה. כמעט. בסדר, כמעט. איזה זה מה שאנחנו צריכים. ו... כן, ושיר תסיים את תורה ככה מתחתיו. אין טרן. אז עכשיו... אני מקווה שהוא מבין סלסטיאל. הוא מבין סלסטיאל. לא. יופי, הוא יודע שהיא כדאי את הנשמה שלו. אני חושב שהוא סוג של צורח עליכם בקול עבש וחלוד באנדרקום. מה הוא אומר לנו? מה הוא אומר? כי כולם, רובנו מבינים באנדרקום. דבר ראשון, אני חושב שהוא בעיקר... אומר משהו כמו של אתם לא תשרדו את הקומה הזאת. לא הלר, זה לא מה שרציתי. רציתי... זה דבר אמיץ לומר בתור אלמת מרחף אינטליגנטי שהולך להיות מושמד, שיר אומרת. He uses ler actions. השתמש בהרבה מאוד ler actions. Any creature within 10 feet. Yeah, you are all within 10 feet. All but the spiritual weapon. אז אני רוצה שכולכם תגלגלו דקסטריטי סייבינג תרו. דווקא דקסטריטי? כן. זה בסדר, גם שלי לא משהו. 7, כבר עקפתי את ההצלה שלך. 12. עקפת אותי, לא. אתם רואים... אבריל ביתרון. אבריל ביתרון? נכון, אבריל ביתרון. על הדק. כן, יש לך דיינג'ר סנס. Yes, you can sense the danger. זה לא ממש עוזר. כן, אתם רואים שכל הקירות, נראה כאילו גל של חושך מתפשט ממאחוריו על כל הקירות בהיכל הזה, ואז אתם רואים טנטקלס מתחילים להתפרס החוצה, כולל מהעמודים שלעדם אתם נמצאים, ואבריל נתפס על ידי אחד, נמשכת לכאן, you are grappled. אבריל, היית צריכה לתפוס אותו, לא להתאפס על ידי משהו אחר. רגנר נמשך לכאן, you are grappled. תעזבו אותי! ואם נצליח לתפוס את הטוקן, שיר גם נמשכת לכאן, and you are grappled. אתה לא תברח ממני ככה, חלשלוש, שיר אומרת לו באנדרקומן.
Escape DC is 17. Strength, athletics or acrobatics. זה רק גרפל, אירן? זה רק גרפל. יופי, לא אכפת לי. כן, זה אף אחד לא אכפת. ועכשיו תור רגנר. מעולה. אני חושב שאני אעשה משהו קטן וחמוד שנקרא... פליים סטרייק. רק אבל אצליח להתחמק מהטנטיקלים שניסו לתפוס אותם. פליים סטרייק? פליים סטרייק. כבום סטרייק. He succeeds on the saving throw. שור, זה היה גלגול מאוד נמוך. כן, זה היה גם דמג' מאוד נמוך, אני רואה. מאוד נמוך. לא נורא, יש לך עדיין ספיריטואל וויפן ו... וספיריטואל גארדיאנס, כן. ואני מזיז את הספיריטואל וויפן שלי לכאן. רגע. אמרתי, אני מזיז את הספיריטואל וויפן. למונטנוזוס. הספיריטואל וויפן עושה לי קצת... פוזות, חכו רגע אחד. לא, זה מקום, גלגל נזק. בינתיים. כן, זה מה שאני עושה. שור. יש לך עליו ownership, נכון? כן, כן. אוקיי, ואני אטיל את הספירט של וויפן. אוף, זה פוגע! נייס, שוט, היס קורס, בום! זה היה נייס פורס דמג', אז כן, זה כזה צינור של אש ככה. שורף אותו, אתם רואים את האנדרסייד של, את הבקסייד שלו נכרח בזמן שפטיש בונק. ישר לגולגולת. כן, עושה לו סתקים בגולגולת. זה דבר היחיד שלו. כן, זה אני חושב מספיק לתורי. אוקיי, אז אתם שומעים גרמבלינג מגיע מכיוון צפון. Oh, zombies! I like zombies. They are so easily to defeat. ואתה יכול ללכת עד לכאן. כן, אז שומעים shambling and groaning, שנשמע שנשמע כמו הורד של זומבים. מגיע. פה, לא עשיתי לזה. כן, נראה לי יהיה יותר קל לעשות בינתיים. פשוט. אוקיי, סבבה, זה פועל. כולכם. רגע. תתעלמו מהזריקה האחרונה, נראה לי. כולכם. חוץ מזה, זה וזה. תנו קצת למטה. The zombies are tanking the frame rate. וואו. אני רואה את המסדרון שהם עוברים ממנו. זה מסדרון מאוד מאוד רחוק. נראה לי אני פשוט אשמור את את הזומבי הכי גבוה. וזהו. נשים את כולם באותו אינישטיב ודי? כן, כנראה. זה כבר יותר מדי זומבים. נפרק את האינישטיב של האחרים כבר. כן, אני עובד על זה. בינתיים, נעשה איתו משהו. אברי כבר לא מחזיקה אותו, הטמפלייט של הפליימסטרייק אמור להיעלם כבר. ותתן עליו ספיריט גארדיאנס, תיקנת את הנזק של זה? לא, אני פשוט אטיל איזה רגע מאותו, זה פשוט כרגע. לא, לא, זה עושה בעיות ככה, זה עושה בעיות. נכון, נכון, אז אני אתקן את זה עכשיו. אוקיי, שתי שניות אני עושה את זה. אינבנטורי. קונטיניום ספירט גארדיאן. הנה, במקום 3D8, 6D8.
אוקיי, איפה השמירה? לא צריך ללחוץ שמירה. אוקיי, עכשיו אני נלחץ על זה. It succeeds. אז זה חצי. לוקח רק חצי. ואז הוא ינוע... הורדנו לו לא מעט. כן. הוא ינוע את הפליי ספיד שלו. אני אזכיר לך שהמהירות שלו היא חצי. כן, אז היא חוזרת לרגיל ברגע שהוא יוצא, אז... כן. שור. אז הוא מאבד... הוא מאבד 5 פיט. לא, לא. הוא לא באמת מאבד כלום, המהירות שלו הוא חצי, המהירות משתנה. לא ה... כן, הוא מאבד... מה? רגע. זה לא... הספיד שלו משתנה, ברגע שהוא יוצא מזה הספיד חוזר, והספיד זה לימיט עליון, הוא לא מאבד תנועה בשביל לצאת. ספירט גרדיאן מקשה להיכנס, לא מקשה לצאת. אז אוקיי, אז הוא פשוט ינוע 30 פיט לכאן? אוקיי, אני אתקוף אותו, אתה קורא אופורטוניטי. אוקיי. נייס. לא רע בכלל. כן, זה יפגע. לא יודע למה הוא להוריד את הנזק, אבל הנה. psychic damage ובתורו אני חושב שבאמת הוא יבחר את אברוס, רגנר ושיר בשבילה תהיה להם אי רייטס נו ודרך אגב הוא מחדש את הלג'נדרי אקשנס שאני צריך להשתמש בהם יותר אוקיי, he's using אי ריי 9, 8 and 1 בסדר יורד אז שיר חוטף את התשע תשע, כן מה הוא תשע? מה שיר צריכה לגלגל, אם בכלל? וויזדם סייב. וויזדם, שיר די טובה בזה. לא, לא סליחה, מה? לא וויזדם, זה דקסטרטי. שיר פחות טובה בזה. למה זה לא מכל כך צריך? סרים טבעי. זה עדיין פוגע. לא, סרים טבעי זה לא, הצלחת, וזה עד איסיניגרית, את מצליחה. היט, הוא פוגע, זה... סקסס. לא. זה כתוב סקסס. לא, רשום סונג סוקסס, את הצלחת, והדיסייר יש 18. כן, זה לא אמור לא... למה חטפתי מנזק? זה לא אמור לא מנזק. למה זה וויזדם סייב? זה לא, זה דקסטרטי. זה כתוב לא נכון. זה בטעות כתוב לא נכון. אוקיי. חשבתי שנכשלתי כי זה הוריד לי נזק, אז אמרתי, טוב, נכשלתי, לא הסתכלתי על כמה בכלל. רגנר חוטף את 8. בטעות לחצתי 2 רגנר יגלגל זה אמור את קונסטיטושן סייב לא יודע למה הוא כותב לא סליחה זה דקסטרטי סייב כן נו למה לא קון סייב כבר התלהבתי כן ההתחלה זה דקסטרטי סייב because you have hit with a ray ערן אנחנו מבקשים תעשה לנו יותר קון סייבס בבקשה כן תודה you fail הצלחתי you are restrained and you begin to petrify. Yes. Yay! אני... יופי, אני לא גרפלד עכשיו, אני רסטריינד. יש לך דיספל מג'יק? אני אבדוק. אתה מרגיש את ה... האם יש לו שנייה? האם יש לך אחד מהרסטוריישן שמוריד פטריפיי? אני מאמין שכן, אבל אני עכשיו בודק. אתה מרגיש את האברים שלך מתחילים להתקשות ולפחות להגיב. ואברוס יחטוף את קרן מספר אחת. יש. אחד שאנחנו מאוד אוהבים. צ'ארם, זה מתאים לאברוס. אוי לא. שיט. טוב, אנחנו יודעים, מי עושה עכשיו דיספל מג'יק על רגנר? You are charmed. אוקיי. אנחנו יודעים, מי עושה דיספל מג'יק על רגנר, איזה יופי. אברוס לא יכול לתקוף את האויב, אז אנחנו יודעים מי יעשה דיספל מג'יק על רגנר. I think that was all that it does. אז זהו. תור אבריל. אוקיי, אני אשבור אותו. אברי לא יכולה להתקרב אליו, היא צריכה בסוף תורה להציל כדי להתקרב. לא, למה? היא לא יכולה להשתמש בתורה משחקת? היא יכולה לזרוק פטיש, אבל... אני יכולה לזרוק שאני... פרייטן זה רק יהיה חיסרון. למה באמת, כרגע היא לא רואה אותו. פרייטן אומר ש... פרייטן אומר שיש לך חיסרון לאבילטי צ'קס והאקשן, זה כל עוד את רואה אותו ואת לא יכולה להתקרב אליו כשאת רואה אותו. בטוח שהיא לא רואה את הנקודה הזו פה? לא, לפי מה שאני רואה. למה היא עומדת כזה בצד, כאילו? כן, אבל יש מולה פינה של עמוד. אוקיי, סבבה. אז יאללה, אז צריכה להשתחרר מגרפל, זו הבעיה. זה היה אקשן שלה. כן, ואז את צריכה לחטוף נזק או שאת מאבדת.
אוקיי, אז מה? וכן, you're also grappled. Athletics? כן. זה לוקח את כל האקשן, זו הבעיה. זה יתרון, יתרון, את ברייג'. כן, אז ה-DC הוא 17, and you do it. אז כזה, נמשכת לקיר עם טנטיקל, אבל כזה קרונץ', קלינץ', וכמה טנטיקלים נזרקים לרצפה, and you're free to go. אוקיי, מה זה המעגל הזה? זה ספירט גרדיאנס? כן. אם אני אכנס אני אפגע? לא. הוא לא פוגע בחברים. לא, הוא לא יקרח. את כן יכולה פשוט לתקוף. אם שיר תחליט לעוף לידך, את יכולים להביא לאגרוף. את יכולה להשתמש בדוורבן פרואר בתור ריינג'ד אטאק, אבל זה פעם אחת. זורקת אותו, הוא חוזר בסוף התור. זה לא מה שכתוב על הדוורבן פרואר. אלא כן שינית אותו, רשום בסוף המתקפה, פתחתי את זה בדנדי ביונד בדיוק, והיא השתמשה בכל האקשן כדי להשתחרר מהגרפל ערן. נכון. אז את יכולה לזוז לכיוונו, ואז אולי יחליט לתקוף אותך. סליחה, זה הגדרות מסוימות למפלשי שהשתמשה בו. כן, אז עכשיו שאת שם את לא יכולה להתקרב עליו יותר, but you can throw if you want. כן, אתה מאפשר להשתמש בשחרור בגרפל בתוך אחת מהאקסטרה אטאק? למרות אקשן לרוב. האקשן שלי פספס. זה אתה, אם אתה משנה את החוקים האלה, זהו, שזה... באוס רולס. לא, זה לא גרפל אטאק עם אפקטים של גרפל אטאק. זה אפקט של לר אקשן שגורם לגרפלד, ויש לו אסקייפ דיסי. יש לו אסקייפ דיסי בלי אקשן. כן. אוקיי, כתוב פה, אסקייפינג ריקוויירס אסספל דיסי 17 סטרנג פרטטיקס או דקסטריטי אקרובטיקס צ'ק. אז אני אתקוף אותו. יאללה, תעשי רק לזרקי פעמיים. זורקת עליו את הפטיש... כן, זרקי פעמיים. לא באקשן. איפה שחר? אני צריך לשאול כמה רגנר שואל, לבדוק אם זה ב... אם זה בליפט קפסיטי של שיר. שדוחפת אותו. לא, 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 שיר תכננה לעשות דיימנשן דור מאחורי היצור ולהרים את רגנר להרים את רגנר באוויר. השאלה היא, האם... כי היא לא תוכל לזוז. כי המקס לימיט שלה בשביל ליפט, בלי לזוז, זה 210. היא תהיה תקועה באוויר, אתה מבין את העניין? אז שאלה, כמה הוא שוקל עם הציוד מלא? אני מניח... לא אמורים לשאול מישהו כמה הוא שוקל? זה לא מכובד. רגנר, כמה אתה שוקל? עם ציוד. כולל ציוד. בוא נראה. תן לי לשאול אותך ככה, האם זה יותר מ-100 ליברה? האם זה יותר מ-100 ליברה? בהחלט. כן, זה יותר מ-100 ליברה. אז לא, השיר לא תשגר אותך אליו. אני פשוט אתרסק לאדמה ואתה תהיה מחוץ לצווח. You didn't target, but the first one hits. למה לא עשית את זה רקלס ליתרון? למה? כדי להיות רגיל? טוב, לא משנה. עשית בלי רקלס. יותר טוב. למה זה דיסדוונטג'? כי היא בפיר. כי היא פרייטת. כן, השני לא עושה לה יותר מדי רושם. אוקיי, אבורוס צ'ארמד. לפני שאבורוס טרו, הוא יעשה... צ'ארמד, אני שור. רנדום איי ריי על אבריל. ריי מספר 5. זה יהיה משעשע אם זה טלקינזיס, כי יש לבה לידו וזה משהו שניסיתי לעשות מלא. אנרווייט! קונסייב. נייס, קונסייב, זה טוב לך. כן, קונסייב זה טוב לך. קונסייב זה טוב לכולנו כמעט. כן, העניין הוא שלאבריל ולשיר יש את אותו בונוס, רק לרגנר יש בונוס מטורף שעוקף את כולם. כן, אז הוא יורה עליך קרן מאחד מהעיניים שלה, המסתובבות שלו ומרגישה באמת את העצבים שלך צורכים, אבל זה לא עושה יותר מדי. תורה ברוס. אוקיי, I'm charmed, so חבר'ה, הוא בחור טוב, ייתן לנו לעבור, עזבו אתכם, די, בואו נוותר. תפסיק להתחבר עם המפלטות. כן, כל הזמן יש... אברוס, מה שלך? אברוס, תתעלם ממנו, תתעלם ממנו, אתה רואה אותי? אתה רואה את אבריל? באף. עכשיו. באף, אבריל, באף, רגנר, רגנר בלחש שהוא כנראה ימות, באפים.
מי גדם יו? דיספל, רגע, דיספל, דיספל מציל את רגנר? זה דיספל מוריד גם ספירט גרדיאן. לא בהכרח, הוא בוחר one effect, אני חושב. תן לנו את התיאור של דיספל. זרוק שנייה דיספל בלי לחש. אני די בטוח שהוא בוחר one effect. זהו, אני די בטוח שאני בוחר effect. כי אם זה לא זה, אני אצטרך לעשות great restoration. You choose one creature, object or magical effect. כן, הדיספל מג'יק, הדיספל מג'יק הרבה יותר פשוט ב-D&D 5 לעומת פאת'פיינדר, ולכן הוא קצת יותר רחב. נפלא. אוקיי, אז כן, אני אציל את רגנר. אתה רוצה לבטל את הפטריפיי. זה מג'יקל אפקט, לא? כן, זה מג'יקל אפקט, השאלה היא באיזה רמה. פטריפיי, הייתי משווה את זה לפלש טו סטון. כן, אז רמה 6. אני חושב שנשתמש ב-DC של היצור. DC 18? כן. 18? אוקיי. אוקיי. כי זה לא קסם, זה אפקט שלו. אוקיי, אז גלגל אותה. בהצלחה, אברוס ורגנר. אחרת הפתרון הכי טוב עכשיו של רגנר זה להטיל עליו הייסט, כי הוא מטיל הצלות דקסטריטי בחיסרון, כי יש עליו, כי הוא ריסטריין מהלחש. לא, האפשרות השנייה זה פשוט שאני אטיל על עצמי גרייטר רסטוריישן, אבל זה... גם נכון. יש עוד משהו שאתה מסוגל לעשות? רגע, שרפתי את הלחש, נכון? אתה רוצה לנסות, השאלה אם הוא יכול לנסות להרים את רגנר על המטטה? הוא צריך לקרוא אותו מהקיר קודם. וזה נחשב אקשן או גם... או לא? אוקיי, אני אקבל את זה בתור חלק מהתנועה, אבל הוא מגלגל אתלטיקס, לא אקרובטיקס. רגע, מה התנועה? מה הוא עושה? לשחרר אותך מהקיר. הוא מגיע אליך, הוא ככה, הוא מגיע אליך עם ה... אגב, גם אתה אמור להיות ב-30. הוא מגיע אליך עם המטטה, ופשוט מנסה לתפוס אותך בשריון ולמשוך אותך החוצה. אז... אתה נותן לו את זה לא בתור אקשן? זהו, אז העניין פה הוא שה-weak link זה הזרוע של אברוס, אז הוא מגלגל אתלטיקס. לא, הוא מגלגל סטרנגס. אוקיי. לא רלוונטי. זה אותו דבר. אז כן, הוא בא אליך וכזה, אבל מה שלא מחזיק אותך חזק מדי. אברוס, הריקוד שלך יותר מדי עוצמתי. ניסיון נחמד. ניצאי פה. הוא חומר. רגע, אז דרפ. דרפ דרפ דרפ. דרפ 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 דרפ. בסוף תורו של אברוס. בוא נראה, במה הוא השתמש? I-Ray number 8. תזכיר לי מה זה other formula? זה A זה, אז אבל אני קודם מגלגל לזה. I-Ray number 8. מי? אברוס. אברוס, או, יופי, האחד שיכול לעבור. רק שלא. אלון? כבר דיברנו על ביהולדרים ופטריפיי בעבר. כן. למה אתה חוזר לזה? לא יודע. כרגע אתה ריסטריינד. רגע, ריסטריינד משפיע לך על הבלייטסונג? שאלה טובה. ואתה מרגיש שהשרירים שלך מתקשרים ואתה מעיט. באמת כתוב על בלייטסונג. הוא בודק. יהיה הרבה יותר קל פשוט לשלוח את זה שוב במקום... לחפש את זה. אני רואה שגם לא השתמשת בשימוש הזה, אז בוא נעשה כבר consume resource. חשבתי את זה בדין דיביון בטעות רק. כן. לא, זה רק אם incapacitated. זה מסתיים מוקדם. It ends early if you're incapacitated. אבל... restrained לא עושה incapacitated? לא. אוקיי, אז אני incapacitated. God damn it. בסדר. But your speed is zero. ועדיין אני חושב שהוא חבר שלי? הוא הרגע תקף אותו. כן, הצ'ארם... או שזה לא צ'ארם שנגמר כשתוקפים אותו. The charm is for one hour and until the beholder harms the creature. אז כן, אתה כבר לא צ'ארם. יופי. רגע, אברי, ל-wisdom save. כן, מגיע לך wisdom save. תוך תורך הגיע ולא גלגלת.
קדימה, להצליח. אנחנו כל כך צריכים פושן או פרויזם לאבריל. אולי יש לנו בקיק? לא, זה לא מספיק. אני אבודק את התיק. יש לנו בבור. That's why you want potions and scrolls to for all the things you don't carry all the time. כן, כן. כשעולים למעלה, שיר אומרת שאנחנו עולים למעלה, אנחנו קונים כמה שיקויים של הירואיזם. טוב, תרשיר סוף סוף. אולי איזה שיקוי של Great Restoration. כן, טוב, בסדר. שיר תנסה לשחרר את עצמה. Give me a roll. כן, הבאתי לך, זה לא טוב. כן. סליחה, שכחתי להדכן את זה, ה-Escape DC הוא 18. כן, כן, זה לא טוב. 6 לא יגיע לזה אף פעם. לא. טוב. שיר... שיר קודם כל תעשה על הבחור פה, למרות שזה ידחוף אותו לאחור. פשוט תצביע עליו עם החרב ואומרת לו, פויה, ביולדה רע. פוגע בקיר. אוי ואבוי. זה completely wide, וזה מעיף אותו אחורה. טוב, זה מספיק קרוב, יש מספיק זמן להציל לשניהם, היא תעשה לזה קוויקן, אני אוריד לזה 2. אתה לא מוריד לזה 1? או קוויקן זה קבוע ל-2? לא, קוויקן זה קבוע ל-2, טווין זה 1 אם זה קנטריפ. והיא תעשה עליו 1. לכיף, היא תעשה 2. 3. והיא תגיד לו. פויה. אז הוא נמשך על הקיר, אתם רואים, הוא משפריץ חתיכות עצם לכל כיוון ומתרסק לרצפה. ושכחתי 11 רדיאנט דמג. אוקיי. אשמח רק שעשית לזה נוט, ושיר כמה צריכה להתרפות, נראה לי 5 HP, אני מוודא. אלא אם כי הוא ירד ל-0. מה בדיוק ההקס קרס אומר על זה? X, Blade, Curse, Sand, Don't Consume. If the castle creature dies, you regain hit points equal to your warlock level. לא, 2 ועוד 4, זה 6. כן. Your Hex Blade Curse doesn't end. Doesn't end. No. טוב, נו. מה קרה? שיר תסיים את תורה ו... תור הביתה נעשה לבטל את הלחש הזה. כולכם כבר לא גרפל, אתם יכולים להוריד את זה, כי יש עכשיו... כי האקשן הזה נגמר. הוא לא מת, למה היצורים פה לא מתים? שיר שואלת את זה בקול. תגלגלו לי כולכם קוף 20. כולנו קוף 20. מי המסכן שייפגע? שיר כנראה. מעולה, אני באמצע, לא למעלה, לא למטה. עין ארטילאית מופיעה מעל הקזם ומכוונת על שיר. You're supposed to tell me which one. You tell me which one, ערן. לא, התכוונתי שהלרקשן אמור להגיד לי מה זה, אבל בואו פשוט נגלגל... אתה תגיד לי מה זה? בואו פשוט נגלגל את זה מהלג'נדרי. מעולה שיר, תגנו עלינו בגופך. 8. חוזר על עצמו. חוזר על עצמו. תן לי דק סייב. ואני תכננתי להציל את רגנר בתור הבא שלי, אם הוא לא יצליח. Oh no. שיר תנסה להציל את עצמה בתור הבא שלה. You are now אני רואה שפשוט נהפוך לגינת פסלים לגבולים שלנו פה. כן. תור רגנר. שור. אני משום מה... אוקיי, בוא נסתכל רגע, אני רוצה לוודא משהו. השיר אומרת לכם, הוא עדיין חי, למרות שהוא נראה מת. יש לי יהלום? כי יש לנו בוצר שהבאתם לי, כי כאן אני לא רואה. יש לנו בבור, אתה זוכר איפה הבור? כן, הבור למעלה. שם. בואו נצייר בור. כן. שמבור. וכרגע אני עדיין לחוד גם, נכון? אתה לא מחזיק על עצמך כמה יהלומים, שחר? תמיד? אתה לא מחזיק על עצמך יהלומים. למה אתה לא מחזיק על עצמך יהלומים? לא יודע, לא הבאתם לי כלום. יש יהלומים בבור בשבילך. יש לנו בבור, ואתה אמור כאילו, כן, אני צריך... אנחנו מצפים שתמחק מהבור.
אחד מה... 15 היו שווים 100, או אחד מהיהלום ששווה 1,000, או מהפקת היהלומים שיש שם. כן, שוב, ערן, איך אני מתחמק ממה שעושה לי גרפל כרגע? הגרפל נגמר. אין גרפל, נגמר. אתה צריכים להסיר את זה, גרפל נגמר. אוקיי, יופי, מעולה. הריסטריינד מתפרט רפייד. זהו, אתה עדיין ריסטריינד. אני עדיין ריסטריינד? כי השרירים שלך לא מגיבים למה שאתה רוצה לעשות. הבנתי. טוב, אז עם זה אין לי הרבה מה לעשות עכשיו. למה ביולדר בלתי נראה? פספסתי משהו? הוא מת, אבל לא באמת. הוא מת, אבל לא באמת. הוא אומר, הוא לא מת, הוא פה. טוב, אוקיי, אז אני אנסה להביא... אוקיי, בואו נעשה בונוס אקשן להביא את ה... ספיריטואל וופן שלי ולתקוף איתו. אז בואו אני אעשה את זה. את הביולדר שאמור להיות שם, ברמה עקרונית. הוא גם על הרצפה דרך אגב, אז אני חושב שה... שפור הבא יגיע לשם. אז הוא לא יגיע עד לשם כרגע. שפור הבא. אוקיי, אז זה הבונוס אקשן. אקשן, אני... אם אני לא רואה אותו... תן לי רגע שנייה. אתה רואה את הגופה שלו? אתה רואה גופה. אני רואה גופה? כן. כן. אוקיי. גופה. אוסף של שברים עצם. הבנתי. בואו נ... Turn undead, מה הרדיוס שלו? תנו לי רגע לקרוא. אברוס גם היה צריך להציל וויזדם נגד צ'ארם בסוף... זה נגמר, לא משנה. נגמר. אוקיי, זה 30 פיט ממני, אבל אני צריך להתקרב. אני די בטוח שהוא גם CR גדול מדי בשביל לקבל דיסטרוי מזה. לא, הוא לא יקבל מזה דיסטרוי, אבל אולי הרוח שלו תברח, אולי הרוח שלו מקפץ שם, אני לא יודע. I have no idea. אתה ריסטריין, שחר, תביא משהו שיעזור לך להשתחרר מזה, כמו דודג' אקשן, שמביא לך יתרון להצלה. דודג' אקשן נותן לך יתרון להצלה של מה? להצלה, או דקסטריטי. אתה ריסטריין, מפטריפייד, אתה צריך להטיל דקסטריטי בסוף כל תור. דודג' אקשן יביא לך יתרון, יבטל את החיסרון ותציל רגיל במקום להציל בחיסרון. סוף תור קודם רגע, הצלת בכלל? או שלא היה לך סוף תור קודם? לא, הוא עכשיו מגיע לזה. עוד לא. לא, עוד לא. אז... יש לך שלוש ניסיונות, במקום להטיל בחיסרון... דודג' אקשן, יאללה. ועכשיו אתה יכול להציל רגיל נגד DC 18, דקסטריטי. תציל קונסטיטושן סייב. קונסטיטושן? נקל עלינו. זה לא... פלש סטון, זה לא זה. לא, אבל על הביולדר כתוב על הפטריפיי שזה הצלה דקסטריטי. שום שלב לא כתוב שזה מחליף לקונסייב. אתה... אם אתה מצליח, the effect ends. אתה מצליח לנקות את האיכסה הזה מהמעגלים שלך ולחזור לעצמך. תור זומבים. אני צריך להפסיק להניח עם ערן שהדברים הם בדיוק כמו שהם כתובים בספר. אוקיי, זה היה סוף תורי, אז כן. אז זומבים מגיעים. טוב, תניחו שהזומבים מגיעים. נניח שהם מגיעים, אתה תקדם אותם בכמה שצריך. אבריל עדיין פרייטנד מגופה? לא, רגע. אתם רואים שהחתיכות עצם מתחילות ככה לחזור לעצמם ולהתחבר חזרה, והוא קם מהרצפה. והוא צורח עליכם בדיפ ספיץ'. בלה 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 בלה. גם לך. מישהו מדבר כאן ביולדרית? לא, אנחנו לא מדברים דיס פיץ'. אולי אברוס. אני חושב שכרגע הוא תרגל את שיר רגנר ואברוס. בסדר יורד. אז לא, אנחנו עושים בלי כפולות. אמרתי... אודיסי נגרייט? מה? אודיסי נגרייט? לא. אני לא חושב, אני לא זוכר את המספרים שלהם בדיוק. איש הזה דיסינגרייט. שיר חוטפת את זה. ה! לא וויזדום, קונסטיטושן סייב. צריך לתקן את זה. קונסטיטושן סייב. כן, זה לא נראה עושה עליה יותר מדי רושם.
יפה. ואז רגנר חוטף את... חוטף מחמץ, אז אפשר לדלג. ערן, יש לך פה לבה, תכוון לטלקינזיס, תפסיק לגלגל דברים אחרים. תפסיק לתת לו רעיונות, למה? שש, זה טלקינזיס. תן לי סטרנגת צ'ק. סטרנגת סייב, סליחה. סטרנגת סייב? כן. אני יותר מדי שמן לזה, הוא לא יכול להזיז גמד. תן לי סטרנגת סייב. אז כן, הוא לא מצליח להזיז את הגמד, אנחנו רואים ככה, אתם רואים איזשהו כוח בלתי נראה, תופס את רגנר ברגליים, הוא לא פשוט ככה תופס בקיר כזה, you will never have me! ו... אברוס מקבל את זה. או... אני קריף מוסייב. וואו, סלואו זה קטלני נגד קוסמים. סלואו זה קטלני. או מיי גאד! אברוס הצליח בהצלה היום? מה קורה פה? אז הוא ינוע לשם שאתם מניאקים. איפה הוא ברח? איפה הוא הלך? הוא הולך מאחורי הקיר. רומא. טוב, אבריל. הוא הולך לכאן. יופי, אבריל לא רואה אותו? לא פרייטנד יותר? אני חושב שאת לא רואה אותו. היא לא רואה אותו, אז כן. את יכולה להתקדם אליו כי את לא רואה אותו עד שתראי אותו ואז תוכלי לזרוק עליו פטיש. אני קודם צריכה לא לראות אותו כדי להפסיק להיות פרייטנד? לא, צריכה לא לראות אותו כדי להתקרב. פרייטנד את מצילה בסוף כל תור לראות אם את נפטרת מזה או לא. אז מה שאני מציע לך זה תתקדמי לכיוון הקיר הזה כדי שהקיר הזה יסתיר לך אותו ולא תוכלי לראות אותו כדי שלא רלוונטי. ברגע שהיא רואה אותו היא יכולה לזרוק עליו פטיש, זה יעיל מאוד. כן, אבל צריכה להתקרב עדיין לטווח מסוים, אז אם תתקרב עד לכאן שהיא לא רואה אותו אז היא תוכל ללכת לכאן ואז תהיה יותר קרובה אליו. היא רואה אותו, תן לה לזרוק פטיש, היא יכולה אפילו להשתמש ברקלס כדי לזרוק פטיש. מה זה תן לה? אני עוצר אותה? לא, אני כבר רואה אותו לפני שהגעתי לנקודה שסימן. אז טוב. אז היא חייבת לעצור? הוא מרחק הטלה? כן. יאללה. שימי רקלס? זה ב-convenient effects. Yes, you can just go reckless. הוא גם ככה לא משתמש באטאק רול, זה לא משנה לך לעשות רקלס או לא. למען האמת, זה ממש נכון. אם הוא היה נושך אותה, אז הייתי טועה. אבל הסתבר שהוא יכול לראות בחשיכה, כי הוא דף טיירן ולא ביולדר רגיל. ואנחנו לא יודעים מה זה דף טיירן, אז אנחנו לא יודעים, לא ידענו שהוא רואה בחשיכה. על אדוונטג' זה עושה לי כאילו ניטרלי? כן. מה? אבל פשוט, את יכולה פשוט להפעיל את האפקט של רקלס ב... את קונבינט אפקט על אבריל. אני תכף שתביא שם אטאק, זה פשוט יקפיץ לך את האפשרות של רקלס אטאק ואז זה יעשה לך אוטומטית. איפה נמצא האפקט הזה? צד ימין, צד שמאל, איפה יש טוקן קונטרול, מתחת לאיש ההולך יש סימן של יד עם כוכבים. אולי באמת כדאי פשוט להשאיר את האפקט שתוכלי להדליק ולחבר אותה שאת רוצה. כן. אז, ושם יש לך רקלס אטאק. אם תכתבי אטאק זה יקפיץ לך את האפשרות, כי זה יותר נוח מלקפוץ רקלס, לכתוב רקלס. את יכולה גם להוסיף את זה לפייבוריט של עצמך, ואז תמיד יהיה למעלה. אני לא יודעת איפה זה. אני חפש בכל הסרגלים פה ואני לא... זה טארט קלאס פיצ'רס. את, האם את על הטוקן קונטרולס בסיידבר השמאלי? כנראה שלא. תחצי על האיש. אני לא רואה. תצביע על מה שמסומן שם. אבריל, זה תחת הכרטיסייה של קלאס פיצ'רס אם נכנס לקונבינט אפקטס. אין לי מושג על מה אתם מדברים. זה קוד בי הפרובלם. צד שמאל של המסך יש אייקון של ראש, נכון? פלגוף עליון? תניחי עליו עכבר. האם נפתח לך סרגל עם אייקונים נוספים? ושם יש אייקון של יד שעושה ככה עם כוכבים? אני לא רואה... מתחת לאייקון של איש הולך? אני לא רואה אותם. הם לא בסרגל. ערן, תוסיף לה את הרקלס אטאק, נבדוק את הבעיה אחר כך. כנראה שהיא לא מתגברת על האוטו-הייד. יכול להיות. אני ממליץ לך לבטל את האוטו-הייד. הסמלים שאמרתם לא נמצאים שם. אני ממליץ לבטל את האוטו-הייד. צריך להצביע על הסייבר השמאלי כדי שהוא יפתח. את יכולה גם באמת לבטל את זה באצלך. אולי זה מתקפל פעמיים. בסדר, לא משנה, עכשיו יש לך רקלס אטאק. אוקיי, הפעתי לך רקלס אטאק, את יכולה לזרוק. הנה, את רואה, זה נפתחה רגילה הפעם, לא בחיסרון. רגע, למה? זה כיבול נזק ממש גבוה. כן. Do you know why? היא גלגלה 6 ו-8 בנזק.
שש ושבע. לא, אבל מעבר לזה. פלוס שלוש, פלוס חמש, פלוס שלוש. בלאג'ינג? בלאג'ינג. You're throwing a hammer at a big skull. At a skull. Yeah. תצעקי לנו. בלאג'ינג. תזרקו עליו דברים, זה שובר אותו. כן, דברים שהפטיש פוגע, אתם רואים כזה קרן שנכנס סתימה וצדקים יוצאים מהמקום? סופטור אבריל, הוא יכול לראות אותך. אני מצילה לפרייטן גם. כן, התחלתי לוויזדום סייב על הפרייטן. Come on, you can do it. אוקיי. I'm not afraid anymore. I ran number 4. Oh, number 4. Charisma save. I'm very good. I'm the only one who sees. Oh. Your target is halved. שלמעלה את לא אכפת לך בגלל המטטה. You can take reactions and you can either take an action or a bonus action, not both, and you can only make one attack. רק זריקת פטיש אחת יש לך. כן, והיציא שלך יורד גם, אני זוכר נכון. And you can defeat the saving throw at the end of your turn. לא, ה-AC יורד זה משהו ללחש, שרן לא אמר שזה מוריד את ה-AC. לא כתוב משהו על ירידת ה-AC. זה לא קופי של הלחש, זה אפקט של ביולדר. הבנתי, אוקיי. זה, וזהו, זה קרימה סייב כי זה יותר אפקט מרחבי ולא על המוח של הבן אדם. אוקיי, קול. אברוס, you're restrained, what do you do? אני אטיל על עצמי דיספל בתקווה שזה יעבוד. אוקיי, דיספל. אחר בלגלגל 18. You can do it, you have enough stuff. כן. האם הגעת ל-18? כן, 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 הוא הצליח. נחמד. אוקיי. טוב, חבר'ה, נראה שהוא לא מושמד, אם הורגים אותו, אז ברגע שאתם מחסלים אותו, תנו לי שנייה, ותנו לי... אוקיי, תנו לי להיות מוכן לפני שאתם הורגים אותו, כי אני פשוט אבוא והפוך אותו לאפר. מאפר הוא לא יחסוך. שור. אוקיי, ואני אלך... זה סוף תורי? נכון? כן. לא, זה בתחילת תורך, הטלת דיספל. הטלת דיספל. יש לך תנועה אם אתה רוצה... זה היה אקשן שלך. אתה יכול לעוף יחד עם רגנר שאמור להיות על המטטה שלך. אתה יכול לתפוס את... אני... כן, זה פשוט תפוס את רגנר, ואתה יכול ללכת אם אתה רוצה. אני אתפוס את רגנר, אני אתפוס את רגנר. ו... רגע... נגיע לפה, כדי שתור הבא נסתער עליו. כן, בוא נגדיר גם לך תנועה מרחפת כדי שיהיה לנו יותר קל. יפ. רגע, יש לי עוד 10 פיט, נכון? כן. אבל אני לא יכול להביא את רגנר מספיק קרוב כדי לתקוף אותו. אתה יכול להגיע למצב שאתה עומד פה ורגנר פה. כן. אוקיי, כן, אז פה. מה המיקום המדויק שלו, חברים? זה מספיק, תפעיל על התקנון את הספיריט גרדיאנס. וואו, ספיריט גרדיאנס. אני צועק לשיר, הוא 10 פיט ממני, לכיוון הזה. אהו. רגע. גוד. למה הוא גיגל בחיסרון? שוב נתקע? Maybe because he's weak. אוקיי, אני אגלגל לו עוד קוף או קביעה אחת. עושה את זה פעם אחת. כן, זה נראה לי סבבה. הוא הצליח. לא הצליח? הוא הצליח. טוב, אז חצי. אוקיי, מה זה העיגול הזה? אני בודק טווח של לחשים. תלם. אוקיי, מה הוורוס עוד עושה? אין לי עוד בונוס. אני מחזיר את חרב ליד. כאילו, אין לי בונוס מעניין שאני... חזיר את החרב מהיד, ליד השנייה. שיר. בסוף תור אברוס, הוא יראה רנדום איי ריי על רגנר. But why me? הוא רוצה לשבור לך ריכוז.
You get Iron 9. What does it mean? Then lead dexterity save. Oh no. Or you will hurt. Yes, that's I will. That's disintegrate. Can, then away. Dexterity save. הצלחתי! בום! אני יכולה להשתמש בריאקשן לקחת חלק מהנזק? לבטל. את ברייג'? מה הפעולה הזאת בדיוק אומרת? אני צריכה לגלגל... היא צריכה לראות אותו חוטף נזק, אם אני זוכר נכון. זה האנססטרל פרוטקטור, נכון? הוא בטווח 30 פיט. לא האנססטרל פרוטקטור, ספיריט שילד. ספיריט שילד. או משהו כזה. סליחה שגלגלתי, אבל... If you're raging in another creature you can see within the defeat takes damage, can you use your reaction to reduce that damage by 3d6? סליחה שגלגלתי, אם את רוצה, אני אקח את זה חזרה ותגלגלי בעצמך. 11 זה סבבה. רגע, למה זה... תוריד לי בטעות 5. 11 זה יותר מהממוצע, אחי. כן, זה קצת יותר מהממוצע. זה בהכרח ממוצע. אז זה אומר שהוא... אז קיבל, הוא איבד 11, 43 חלקי 2, יאללה תעקוף DC 21 Constitution Save. DC 21 Con Save, אוקיי. Con Save. הוא כנראה עשה את אחד הדברים היחידים שיכולים לשבור לך ריכוז. כן, אבל הוא נכשל. נייס. אוקיי, אוקיי. You got this one. כל הכבוד, שחר. יודע לגלגל גבוה כשצריך. תור שיר. תור שיר. אני באמת מתלבט. למרות שאם הייתי מגלגל גבוה בדקס סייב, לא הייתי צריך את זה. למרות, אני מאוד אוהב ביהולדרים, כי הם מבלבלים את כל הקרב. זה, אתה חוטף את זה, ואתה חוטף את זה, ואין לי מושג, אין באמת יותר מדי טקטיקות. אני גם קצת אוהב את זה. הם יכולים לתפוס אותו שם? בערך? שור. I will grapple it. שכחתי מה negative energy cone שלו, אז אל תשכחו את negative energy cone. מה זה אומר? מה זה אומר? הייתי תמור נזק עכשיו, פשוט זה כרגע הוא מחליא אתכם. למעלה זה אומר שרינר לא יכול לקבל חזרה hit points. אבל הוא לא התחידש hit points, אלא הנזק נמנע. זהו, זה לא היה לריפוי, נכון, זה לא ריפוי, זה היה הפתחת נזק. כן, צודק, צודק. אני מזיז טיפה את האפקט, אני לא בטוח. כאן אולי? כאן זה נראה לי מקום טוב. מה דעתכם? נראה מקום נהדר. יאללה, זה נראה לי הזמן למיקרוגל. יאללה. אז שיר פשוט, אטילה, סיקנינג רדיאנס, שם. הוא הצליח בסייב. סופי, אז הוא לא איבד כלום, אני מקווה שזה לא הוריד חצי בטעות. שור, אל תשכחו. הוא הוריד חצי, אבל תיקנתי את זה. אז תיקנת, יופי. זה לחש רמה 4. אוקיי. ושיר בסוף תורה, תטיל קון סייב אמרת, נכון? שיר ריסטריין? כן. כדי להיפטר מהריסטריין. שיר is petrified. Petrified? זה לא שלוש אצלנו פה? לא. לא. שיר לא! טוב נו. אוקיי, אז אוי, אז איזה בסה. נצטרך להחליף אותה. נכון. היי, you have damage resistance to all magical and physical attacks. כן, יש גם greater restoration בתוך הבור. כן, כן, צריך את הדיימונד. I think you stopped flying. למה? זה לא משהו ששולטת בזה באמת. אבל אין לה הוור, אז זה כן. באמת שהייתה ריסטריינד היא הפסיקה לאופרן. אז היא נפלת 20 פיט. יש לה רזיסטנס. יש לה עכשיו רזיסטנס. תחטוף 3 נזק. 3 נזק. מה, בלי שיר? טוב. אני אצטרך שהעבור עושה יציץ אותי לקחת יהלום, אלא אם כן יש לו יהלום במקרה בכיס. אני חשבתי שאני אעבור DC 18 סייב עם פלוס 8, אתה יודע? תהיה ממוצע. סוף התור, לא? כן, כן. חשבתי שהוצאת אותי כבר מהאינישיטיב. מה פתאום, אתה עדיין משחק. אוקיי, בוא נעשה את האפקט הקודם. הראשון. אז 50 foot cube
בוא נמדוד רגע 50 foot cube. זה בערך נכון? זה מוזר שהוא עושה זה ככה. אני רוצה לומר שאני יודע שאני עכשיו פטריפייד 50.1. כן, זה מה שהצלחתי. כל האזור הזה הוא lightly obscured ו-difficulty rain לכל מי שאינו ה-death tyrant. למה? גם ככה זה dim light הזה lightly obscured, אז זה רק difficulty rain פתאום. ובסוף תורגנה. רק רוצה לומר שעוד מעט 10:30 ואני כבר מתחיל להיות עייף. תגידו לי מתי שאתם רוצים לסיים, יש סיכוי שזה לא ייגמר בחצי שעה הקרובה. לסיים בסיבוב ואז? אוקיי. כן, לסיים את הסיבוב הזה. טוב. אני בונוס אקשן אזיז את הספיריטואל וופן שלי לתקוף אותו. זה... רגע. אתה, בוא לכאן. אוו, מגניב, יש לי כפתור של סוויץ' ספיד. אני חושב שגם לכם יש. אתם רוצים להחליף בין אף ללא אף. אוקיי. זה טוב לדעת. בכפתור מני של הטוקן. כן, do your thing. כן, yeah, that's what I'm doing. Spiritual weapon, רמה 4. אאוץ'. בונג. בום. אוקיי, 17 נזק. אקשן. I will... Sure. Why then not? אני אפעיל את ה-ability שלי. ורגע אחד. What is your ability? My ability is this. Turn undead. אני ארים את ה... אני אחזיק קמאה, שים לו יד. Must make a DC 15 saving throw. Wisdom saving throw. Sure. 21. טוב, אצליח. ואני אגיד לאוורוס, אוורוס, קח אותי לבור, צריך להחזיר את שיר. אוקיי. That's me. Yeah, so this guy is not turned. זומבים. זה כזה ארוך כמה זמן עד שלוקח להם להגיע. כן, זומבי יכול להגיע לכאן. וזומבי יכול להגיע לכאן. זומבים נכנסו לאזור? כן. בסוף תור הזומבים הוא יראה עוד קרן על רגנר. רגע, קודם הוא צריך לזרוק נגד הקסם שלי. בסוף תור הזומבים. לא, בתורו רגנר עשה את ה... זה לא בתורו. לא, הוא צריך להציל את הוויזדם סייב בתורו. עוד לא הגענו בתורו. כן, כן, כי הוא עושה דרק. בתורו של רגנר הוא צריך להציל את הוויזדם סייב. לא, הוא נכנס לזה קודם. אז אתה תחטוף את קרן 10, או... מי זה אתה? רגנר. למה? Because you're annoying. I'm not annoying, you're annoying. זה קרן שצריכה לפגוע רק בשיר ובאברוס, כי יש לי רזיסטנס. דק סייב, לא וויזדם. למה זה כתוב וויזדם? דק סייב? למה עוד פעם דק סייב? למה קוראים דק סייב? כי הוא יורה עליך קרן שעושה לך איכסה. דקסטריטי זה הסייב הכי נפוץ. אתה רוצה להיות יותר מוגן מזה? קח שילד מאסטר. אתה יכול להוסיף את הבונוס של השילד רק לדק סייב שלך. הוא רוצה שוב להוריד לו מהנזק. כריאקשן. למה כתוב רק 3? כן, אתם... או, 63. מה את נראה 63. כן, רגע, גלגלי את הספיריט שילד שלך. גלגלי את הספיריט שילד. לא, אבל רדיוסט ריאקשן, הוא אומר לשכם שאתה... לא, כי לא בין, כי את צריכה לבטל את ה... כי זה לא מבטל לך אוטומטית את הריאקשן בתחילת הראונד. נכון, כי עוד לא הגיע תורה. לא הגיע תורה? אין לה ריאקשן לעשות את זה. טוב, אז לא נורא. אני אכתוב את הכל. נכון. רגע, זה לא קרה לפני תורה של שיר? הקרן הקודמת כן, הקרן הזאת לא.
לא, הקרן הקודמת זה לפני תורה של שיר. בלא בתחילת ראון מתחדש לריאקשן, בתורה מתחדש לריאקשן, נכון? כן. אז כן, you take lots of death energy. וואו. אבל לא, אני יושב בחיים. יאללה, DC 31. DC 31 לשמור על הריכוז. 31. אתה מסוגל להגיע על 31? יש לך בונוס של 11? לא, יש לי בונוס של 10, אני לא מסוגל. 20 TV לא יעבוד? לא. 20 TV יגיע ל-30, לא 31. 20 TV יש בדבר אחד בגרסה 5, מתקפות. אם אתה מטיל 20 TV... זה לא נכון מה שאומר, גם ב-Death Save יש את זה. גם ב-Death Save, מתקפות ו-Death Save. אתה רוצה להוסיף חוק בית? תכתוב אותו בתור חוק בית, ערן. אתה לא רוצה שאני אעשה את זה עכשיו? אני לא בעד חוק הבית הזה, לומר לך את האמת. אוקיי, בסדר, אז you lose it. כאילו, עם כמה שזה כואב, זה לא חוק בית שאני רוצה שיהיה קיים במשחקים. כי אז מפלצות יכולות פתאום להציל לך נגד הלחש הסופר חזק. אוקיי. That's it, gone. האם לרגנר יש לחש ריפוי מאוד מאוד חזק לשים על עצמו? No. No. בתורו, יש לי מסקיור וונדס. כולכם בנגטיב אנרג'י זון כבר תור שלם. אז אני מבקש שכולם יעשו לי קונסטיטושן סייבינג ת'רו DC 18. וואו, אם אני נכשל בקון סייב המטופס הזה אני נופל. אחד אמור להיות ככה וגם ככה. רגנר הצליח, אבריל נכשלה, אז... אבריל נכשלה? אז אבריל חוטפת 8 נקרוטיק דמג'. אוי, לא. רגע, אברוס כתוב שנכשל. כן, אבל יש לו רזיסטנס לנקרוטיק. אז הוא חוטף 4. לא, אני פשוט אשתמש בסונגות אוף דיפנס. ואז הוא לא חוטף 4. אני לא אשתמש בסונגות אוף דיפנס, זה לא באמת. הוא יזוז לו לכאן ועוד 10 פיט לגובה. רגע, שיר יכולה לדבר איתם במנטלית, נכון? כן! אז שיר אומרת לו, להם, הוא שם, אני רואה אותו! פטריפייד. פטריפייד מונע ממני לקחת אקשן, נכון? Petrified creature is transformed along with any non-magical object it is wearing. זאת אומרת שכל החפצים המקסימים שלה עדיין נראים כאילו הפסל לובש אותם. Into a solid inanimate substance, usually stone. Weight increases by a factor of 10. Incapacitated, can't move or speak, and is unaware of its surroundings. אז היא לא יכולה לומר להם כלום. היא יכולה לתקשר, אבל זה פחות או כל מה שהיא מסוגלת לעשות, עם הקשר המנטלי. טוב, היא אומרת להם פשוט, אני מחכה לכם פה. ולא אומרת שום דבר אחר, מביאה להם לפעול בשקט. ו... כל אחד יחטוף איירי. לא, זה כפול? גם זה אין כפול? אני לא מאמין שאירן שלושה תורות ברצף גיגל נגדנו את האיירי הכי חזק, את הפטריפיי. אז... באמת, גלגלו כפסרים, נראה מה הסדר. ה-D20 שהוא גלגל עליי גם היה חזק. ה-D20 הזה. כן, אבל זה רק נזק. ואירן גלגל ממש גבוה את הנזק שלו בשביל להשיג 63, זה ממש גלגל גבוה. אז אברוס יקבל את 8. 8 זה בסדר לאברוס. The one we hate, dexterity save. אברוס, יש לך את הבונוס הכי גדול, תפסיק להיכשל בזה. אני לא יודע למה, אני לא יודע למה. יש לך את הבונוס הכי גדול. אוקיי. וואו. TPK! לא, לא היה TPK, כולנו נהיה אבנים, לא מתים. רגנר... I think I'm sorry for this one. Dexterity? Death? לא, סליחה, הוא לא פייל אופייש, זה לא דיסינטגריט, הוא פשוט כזה, אתם רואים אותו מין כזה, and he's dead. רגע, אם הוא לא בתוך הקון של העין של הדף טיירנט, הוא לא undead? לא, זה לא, הקון לא הופך אותו לאנדד. אוקיי. הקון גם הופך אותו לאנדד? אני די זוכר שכל מי ש...
מת בתוך הקון של העין של הדפט טיירנט, קם בתור... יפ, יפי טס. זומבי. אז אין לנו רגנר, צריך, צריך, צריך true resurrection. תבין אפשר לזכור, תקשיב, אני זוכר חלק מהדברים נכון, וחלק מהדברים לא נכון. אתם הפכתם קלריק לנדד. ואבריל קרן שלוש. אז יש לנו דמות שאנחנו לא יכולים להחזיר? רגע, יש לכם רביביפיי בבור, לא? רביביפיי לא יפה עליו בתור אנדד. יש לכם דמות אחת שהיא אבן, דמות אחרת שהיא זומבי, אז היא לא יכולה להחזיר את האבן בחזרה. מה שאנחנו צריכים זה לגנוב איכשהו את רגנר. להרוג, כאילו להרוג את רגנר, לקח אותו בתור זומבי, לברוח כנראה מפה. אבריל תריב את הפסל של שיר ולקנות True Resurrection מלמעלה. אני חושב שאנחנו נעצור כאן. אני מאוד בעדה לברוח. אנחנו נעצור כאן. אני חושב שאנחנו נעצור דווקא כאן. כולם ימותו. יש עוד מעט עוד את אבריל ואת אברוס בסיבוב, אבל זה אולי זמן לחשוב על מה אתם רוצים לעשות. לברוח. הבעיה הכי גדולה שלנו... יש פתרון פשוט, כי המטטים לא יכולים להרים את שיר, אבל אפשר, כי היא עכשיו אבן. מה שכן אפשר זה להפיל את שיר לתוך הבור. כן. ואז לעוף. ואז לעוף צריך להקות ברגנר עד שהוא מאבד, עד שהוא מת בתור זומבי ולהרים גם אותו. אין בעיה. ואז לברוח כנראה דרך המנהרה של האש. אנחנו לא יכולים, לא, אנחנו לא יכולים לברוח דרך האש. לא, המנהרה של האש נראית כאילו זה מסלול שמגיע לאנשהו, לפי המפה. רגע שאתה עף מעל האש אתה מופל. תעוף מעל הקירות, לא מעל הלבה. האם יש למישהו אחר דיימן של דור? לא, אז אין לך פתרון טוב יותר. אתם יכולים פשוט להשאיר את שיר שם. אין לו קסם של דיספל, ואין לו קסם של זה. עדיין יש לנו להפעיל את הדום. מה שאתה כן יכול לעשות זה לקחת את רגנר, להשאיר את שיר שם, לעלות למעלה, לעשות רוזר רזורקשן על הזומבי שהוא עכשיו רגנר, ואז לחזור ולעשות את זה, את הגרייטר רסטוריישן על שיר. למה אי אפשר לקחת את שיר בתוך הבור? כי הוא אומר שאי אפשר לעוף עם המטטים מעל מעל המנהרה של הלבה, אז יצטרכו לרוץ שם על הקירות. ודף טיירן תרדוף אחריכם. אז כנראה יהיה צריך לתקוע אותו בתוך וול אוף פורס. תשלחו לברוח. לא הבנתי למה זה אומר שאנחנו לא יכולים לשים את שיר בתוך הבור. אתם יכולים לשים את שיר בתוך הבור, אתם פשוט לא יכולים לעוף על המטטים. זה מעכב אתכם מאוד. אוקיי, סבבה, שמים את שיר בתוך הבור, רוצים על הקירות. אוקיי, סבבה. כל מה שאני אומר זה שיש סיכוי שלא... שתהפכו גם אתם לאבנים אם לא תצליחו לברוח מספיק מהר. ואז נחשוב על הדמויות הבאות שעוברות פה. PK. יש עוד דרך לפתור את זה. יש מלא דרך. אם אתה הורג את הביולדר הזה, אולי כל מי שהוא איבן או הפך לזומבי חוזר לחיים. מי יודע? ואז צריך להילחם בביולדר אחר שהוא אבן שם. השיטה השנייה שאני רואה איך אנחנו... זה אם אבריל עכשיו תוקפת ומצליחה איכשהו להרוג אותו, לעשות לו נזק בשביל זה בשביל שאני אעשה לו דינגריד והורג אותו. סופית. אתם יכולים לנסות לעשות לו פשוט enough damage ופשוט אברוס מוכן עם ready action disintegrate למתי שהוא פצוע מספיק. כן, disintegrate עושה נזק. כלומר תור הבא הוא מת. תור הבא הופך לפטריפיי אם הוא לא מצליח. כן, ולאברוס יש את הבונוס הכי נמוך מכולנו לקון סייב. אז תור הבא הוא פשוט יבזבז על... יש שתי אפשרויות, או שהוא רץ... לא, הוא לא יכול לרוץ. הוא לא יכול לרוץ, זה כל העניין. זה למה אמרתי, האפשרות הרעה ביותר זה שאברי לבד הורגת את רגנר, מרימה את הגופה שלו ורצה מקפצת על הסלעים, כי יש לה מספיק סטרנגת' כדי להצליח בזה. יוצאת החוצה, עולה מחוץ למבוך והולכת למקדש לעשות לו True Resurrection ואז חוזרת איתו להציע אותנו מאיבון. איך אבריל עושה True Resurrection? היא משלמת מלא זהב ל-Hall of Justice. יש לנו מלא זהב.
אוקיי. ומשאירה את שיר ואברוס בתור פסלים, ואז חוזרת לניהם. וואו. זה אם אברוס הופך לפסל. אם הוא לא הופך לפסל, יש לכם סיכוי להרוג אותו. ואז צריכים שוב להרוג את רגנר, לקחת את שיר בתוך הבור ולעלות עם שניהם למעלה, שלם על דלור רזורקשן, ואז להביא לרגנר לעשות לשיר גרייטר רסטוריישן. בכל מקרה צריך דלור רזורקשן, כי הוא זומבי עכשיו. כן. לא, אבל זה הפסיכי, הוא עשה מיליון נזק, כאילו, גלגולי נזקים טורפים. תקשיב, ערן, אני הרצתי דף טיירלט. הרצתי כמה פעמים דף טיירלט בגרסה 5. אף פעם לא יצאו לי גלגולים כאלה טובים באי רייס, כמו לערן. כאילו, ערן גלגל כמו משוגע כל אי רייס. פטריפייד. ולי לא היה מזל בשיט בדקסייס. כן. פאקינג פלוס 4, אני אמור להיות בסדר. אני פלוס 8 לקונסי ונכשלתי בסדר. זה היה ממוצע, זה היה בדיוק... האמת זה היה סיכוי לטובתי, זה 45% להיכשל היה. כי 18 גם עובר. זה קצת מצחיק אותי שאת כל הקרבות הגדולים שאני מארגן במשחק הזה, זה כזה... לפי הסטטיסטיקה, זה היה אמור להיות קשה, אבל אנחנו אמורים להצליח. Except we roll like shit. תמיד קורה ככה. האמת אני לא יודע עד כמה תכננת שהקרב הזה יהיה קשה, אבל זה הקרב טוב הכי קשה שהיה לנו, אנחנו למעשה מתים. הסיבה היחידה שהוא קשה זה כי הדבר הזה משום מה חוזר לחיים, ואין לנו מושג מה המנגנון שמחזיר אותו לחיים. האמת, כן הייתי נותן לרגנר הצלת רי-לג'ן על זה. אז מה אם הוא עכשיו מת? שלפחות רגנר ידע. אם הידע נשמע רק לחזור. רגנר הוא ארקנה? איך אנחנו יכולים לגלגל ארקנה או זה? כי ראינו אותו חוזר פתאום. רגנר הוא מה? מה אמרת? ארקנה? כן, רגנר הוא ארקנה. אלון גלבל את המילים. רגנר הוא רי-לג'ן או ארקנה, זה הכבוד. בשביל זה יהיה רי-לג'ן. אני חושב שזה קצת מצחיק ואירוני שקלריק הופך להיות זומבי. זה הסיפור לספר. ממש, הסיפור על הקלריק שנהיה על מת. עכשיו בתקווה לא נצטרך לספר. אתה יודע מה עכשיו אני חושב? אם מישהו אחר בעתיד יבוא, אם נמות פה ומישהו אחר בעתיד יבוא לחפש את החרב ששיר מחזיקה, כמו בדארק סול 2, הוא יצטרך לעשות לה אנפטריפייד ולהילחם בה למוות כדי להשיג את החרב. לא, החרב לא מובנת. החרב לא מובנת, יפה. טוב, חבר'ה, יאללה, קבוצה הבאה, תשפו מה אתם רוצים ליצור. קבוצה הבאה, נקרומנסר. לא, לא, קבוצה הבאה, כולם נזירים כדי שיהיה לנו פרופישנסי בכל ההצלות. אוקיי, יש לי רעיון. אבל זה רק בדרגה 14, לא? כן, זה דרגה 14, ודרגה 14 מקבל גלגול מחדש אם אתה נכשל בשביל קי. אוקיי, תקשיב, יש לי רעיון, הדמות שלי תהיה כהן פורג' קלריק, יקראו לו נגר, הוא יהיה גמד. למה לא רנגר? רנגר נשמע לי שם יותר טוב. רנגר. סבבה. הדמות שלי תהיה רנגר. היא גם תהיה קלריק? רגע, רגנר, ליברה, גונג וסבר? שור, שור. יהיה פלדין גמד. סורבה, אם כבר ערן. אברוס זה סורבה. שמע, אני צופה במשחק של היי רולרס, והעובדה שיש להם פלדין, זה מציל אותם כל כך הרבה פעמים. כן, פלדין תמיד מציל את כולם. פלדין מציל, אוקיי. כן, אם היה לנו פלדין כאן, שהיו עושים לנו מוסר ולהתעלות האלה. אני לא... בשביל הרצינות, אם כולנו מתים, חוזרים כגמדים. גמדים פלדינים. את המלכה אבריל, איזה יופי. הקווסט להצלת המלכה. אני רוצה לומר, אני לא רוצה באמת לשחק פלדינים במשחקים של ערן בגלל החוקים שלו, של הסטיד. נו, באמת. בגלל הסטיד. זה מספיק מפריע לי, ערן. טוב. שוב על החוקים שלך, אני לא אשחק. גמד, לא הקבלתי ל... אני לא, בסדר, אני אקח גמד, אני אקח פורש קלריק, ואני אקח לו רנגר. אוקיי, אנחנו נסיים את השידור פה. אח העובד של רגנר. אנחנו נסיים את השידור ונשחרר את מי שרוצה ללכת לישון, וזהו להיום. ביי. חבר'ה, תודה שצפיתם בנו מתים. אישית, אני לא רוצה להרוג דמויות, אני משקיע יותר מדי בסיפור רקע. אבל אתה משקיע גם יותר מדי במשחקות. אני רוצה לומר לך משהו. אתה יודע למה הקרב הזה נפלא? כי פה יש לנו סיכוי להפסיד.
סיכוי מהותי. אתה מבין, עד עכשיו לא באמת הרגשנו שיש לנו סיכוי להפסיד. אוקיי, אני אסיים את השידור ואז אני אחזור. סבבה.